אני מאוד שמחה, וזה כבוד רב בשבילי להציג בפניכם את דוקטור יגאל בן נון. עיון קצר מאוד ברשימת הפרסומים שלו, ובמנעד של פעילויותיו, העלה לפחות אצלי את התחושה, נתן לי הרגשה של ממדים כמו רנסנסים. יגאל הוא חוקר העוסק בהיסטוריה מודרנית ובהיסטוריה עתיקה, באומנות, באוצרות, ובעיקר בזיקות ובמתח שבין טקסט לתמונה. יגאל בן נון הוא בעל שני תארי דוקטור, בהיסטוריה מודרנית ובהיסטוריה עתיקה, והמכנה המשותף, אני חושבת, של שתי העבודות האלו שלו, הוא האמבטיה שלנו, אגן הים התיכון, על באמת על מגוון ואושר תרבויותיו. בעבודת הדוקטור הראשונה שלו, שאותה הוא כתב מטעם האוניברסיטה של פריז 8, סן דני, הוא עסק בשאלת יהדות מרוקו ובתהליכי עלייתה או העלתה לישראל. בעבודת הדוקטור השנייה שלו, מטעם האקול פרטיק ללימודים גבוהים בפריז, הוא עסק בעולם העתיק, בתולדותיה של ממלכת ישראל. ממלכת ישראל שהיא הצפונית והחזקה מבין שתי ממלכות הקדם העבריות. אפשר לומר שההיסטוריה, ההיסטוריוגרפיה המערבית, היהודית והנוצרית, ממש לא נתתה חסד להיסטוריה של הממלכה. אני כמעט רוצה להגיד המפוארת הזאת, יגאל אולי הסכים איתי. אוקיי, יותר טוב? בסדר, עכשיו אני שומעת את עצמי גם. זה משום שקולה של ממלכת ישראל נשמע כמעט כפי שידוע רק על ידי הסופרים של השכנה מדרום, זאת שהייתה פחות דומיננטית ואפשר גם לומר הפחות מוצלחת במרכאות לזמנה במאות שהיא פעלה. אבל דווקא היום יגאל ידבר או יתמקד בממלכה הדרומית הזאת, בממלכת יהודה, והוא ישאל את שאלת היסוד, האם היה פסל של יהוה בבית המקדש בירושלים. בבקשה, יגאל. תודה רבה לטלי אורננט, ערב טוב לכולם. אני אתחיל מהסוף, ממלכת ישראל וממלכת יהודה היו חלק אינטגרלי מהתרבות של האזור, והפולחן שלהם לא היה שונה בהרבה ממה שקרה בממלכות שמסביב, ובעיקר באימפריות ששלטו באותו אזור. אני הולך, לפני שאני אדבר כמובן אם היה או לא היה פסל של יהוה בבית המקדש בירושלים, אני צריך קודם כל לדבר על מי זה היהוה הזה, ואז מתברר לנו שבמקרא יש יותר מאל אחד שהוא אל לגיטימי. יש לנו גם את יהוה מצד אחד, ויש לנו גם את אל, שעד היום אף אחד לא פוסל אף אחד מהשניים. אנחנו נראה בשלב הראשון של ההרצאה מה ההבדל בין שניהם. אנחנו נראה מה המוצא הגיאוגרפי של יהוה, לא של אל, זה ברור מאליו, אני לא אתעכב. אנחנו נראה מה מוצאו הגיאוגרפי של יהוה, ואנחנו נראה גם מתי יהוה מופיע ומתי אל מופיע בשתי מסורות מקבילות, מסורת של אנשים שמייחסים את מוצא הישראלים מאלה שבאו ממצרים, ומסורת שנייה של אלה שמייחסים את התהוותו של העם הישראלי, מאלה שבאו מחרן ומאזור כנען. ובכן, שתי מסורות שונות. אנחנו יודעים היום שכמו כל מסורת שבעל פה, הן מסורות שמגיעות לא לפי איזשהו סדר כרונולוגי, אלא מגיעות במקביל. ואנחנו נראה שהאלוהות בשתי
בשתי הממלכות, בשתי המסורות האלה, הן שונות. אחר כך אנחנו נדבר על אטריבוטים שונים, על אספקטים שונים של יהוה, איך הוא מופיע בכתבים מקראיים שונים. אתם יודעים, אני לא צריך להגיע עד כדי כך להסביר לכם מה זה תנ"ך. תנ"ך זה לא ספר, תנ"ך זאת ספרייה, כן? זאת ספרייה שלא מורכבת רק מ-22 ספרים, אלא מהרבה יותר טקסטים שאחר כך שולבו יחדיו, ואי אפשר כמובן לדבר על, כמו שאני קורא לפעמים, אפילו אצל חוקרים, מה היה הפולחן המקראי. זה כאילו להגיד מה היה הפולחן של הספרייה הלאומית בירושלים. זה כמובן צריך לדעת באיזה תקופה, באיזה מקום וכדומה. ובכן, אמרתי, אנחנו נראה את האספקטים שונים של, של, של יהוה, בעיקר יהוה, האם הוא מונותאיסטי, זאת אומרת, האם היה רק אל אחד, או פוליתאיסטי, אם הפולחן הזה היו בו הרבה אלים. אנחנו נראה אספקט מאוד מיוחד של, של יהוה כאל טריטוריאלי, ובסוף אנחנו נבדוק את העניין הזה של האם יש לנו מספיק טקסטים ברורים שיכולים לתת לנו איזושהי אינדיקציה על כך שהיה או לא היה פסל של יהוה בבית המקדש בירושלים, וכמובן להסיק מכך לגבי מקומות אחרים. ובכן, אני כבר אתחיל בעניין של שמאוד העסיק את הישראלים ואת היהודאים במשך כל התקופה, כמו שזה מעסיק אותנו היום. מי הוא האל? ומה מקורו או מה שמו? ויש לנו טקסט מאוד יפה בספר שמות, שכולכם בטח מכירים, זה ההתגלות, התאופניה של יהוה למשה בפעם הראשונה, בסנה הבוער, אחרי שהוא יצא ממצרים, אחרי שהוא ברח ממצרים. אני קורא יחד איתכם: ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, אתה שולח אותי לבני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלח אותי אליכם. אני מדבר עכשיו, מתרגם את זה לישראלית, והעם יגיד לי, מה שמו של האל הזה? אתם רואים, תהיו תמיד במקומו של הכותב, ולמי הוא כותב. כותב הטקסט הזה אומר בעצם, תראו, זאת שאלה שנשאלת. העם רוצה לדעת מה שמו של, של האל הזה, ולא רק שמו, אלא בכלל כל מה שקשור אליו. מה אני צריך להגיד להם? ובכן, הוא ממציא איזשהו דיאלוג בין משה לבין אלוהים, בשביל לתת לנו איזושהי תשובה. עכשיו נראה אם הכותב הזה נותן לנו איזושהי תשובה מספקת. הוא שואל, משה שואל את אלוהים, מה אני אגיד להם, מי אתה, מה שמך? ויאמר אלוהים אל משה, הנה התשובה שהוא נותן לו, אהיה אשר אהיה. אז המשפט הזה, נכתבו עליו הרבה מאמרים. אהיה, יהוה, אולי יש איזה קשר אתימולוגי בין שני הדברים. יש המון גרסאות, חיפשו אותו בעיקר גם בצפון ערב, בדרום ערב, משהו שקשור לשפה הערבית, מה זה יכול להיות. התשובה הכי מתקבלת על הדעת היום, זה אומר, אם אני שואל מישהו מה שמך ואומר לי אני אהיה אשר אהיה, זה בעצם אומר לי, אל תבלבל לי את המוח, אני לא אגיד לך. זה משחק מילים בעצם בשביל לא להגיד כלום, או אולי גם משחק מילים שמזכיר יהוה אהיה, אבל תשובה לא קיבלנו. וזו תשובה פנטסטית, בגלל ש... זה אומר משהו לגבי האיש שכותב את הטקסט הזה, שאומר בעצם, אל תחפשו משהו מדויק לגבי שמו של האל, כי כבר באותו זמן שנכתב הטקסט הזה, היו עושים שימוש בשם של אלוהים, ועוד ניגע בנושא הזה בהמשך.
ואם לא היה ברור, אז חוזר על השאלה, והיא אומר, לא הבנת משה, והיא אומר, כה תאמר לבני ישראל, אמרתי לך כבר, אהיה שלך אני. זאת אומרת, שכח מזה, לא אגיד לך במה מדובר. לא חשוב. כן, השם הזה מופיע במקרא בארבע צורות לפחות, צורה ארוכה, יוד, ה, ו, ו, צורה יותר קצרה, בעיקר אנחנו מוצאים אותה בשמות תאופוריים, זאת אומרת כמרכיב בשמות פרטיים, כמו יהונתן, שלוש אותיות, יוד, ה, ו, או יו, יונתן, או יה, שלהבת יה, או הללו יה, יש לנו את ארבעת הצורות האלה, ואנחנו נראה שהן קיימות לא רק בטקסטים המקראיים, אלא גם באפיגרפיה, זאת אומרת, מחוץ למקרא, שאלות בסוף. עוד טקסט נוסף, מספר שמות, באותו כיוון, כדי שנראה מה ההבדל בין שתי המסורות שהזכרתי, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני יהוה. הוא מציג את עצמו, יותר ברור מזה לא יכול להיות, אני יהוה, ופה באה פצצה, וערה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, זאת אומרת, אני אותו איש שהזכרנו שקשור ליציאת מצרים, לאלה שבאו מחרן ונמצאים באזור כנען, אברהם, יצחק ויעקב, להם לא אמרתי שאני יהוה, להם אמרתי שאני אל שדי. אל אנחנו יודעים מזה. אל אנחנו מכירים אותו מכתבי אוגרית, בכמויות גדולות מאוד של סיפורים, מכירים אותו גם בקנען, וזה הגיוני, כיוון שאברהם, יצחק ויעקב היו באזור הזה, ההתרחשות של הסיפורים שלהם היא לא במצרים, אלא בקדמת אסיה. ובכן, זה אל שדי. שדי כנראה שמדובר בהרים, אל ההרים. ושמי, הוא אומר, שמי, יהוה, לא, לא, לא אמרתי להם. לכם אני אומר, אתם מצרים, שיוצאתם מצרים. להם אני אומר שם אחר, אל שדי. שתי מסורות לגמרי שונות שמשקפות איזושהי מציאות, כפי שאמרתי לכם. עוד טקסט נוסף מבראשית, שמחזקת את מה שאמרתי קודם, והיא אברהם ב-90 שנה ו-9 שנים, יהוה אל אברהם ויאמר אליו, אני אל שדי. לא כמו למשה אמרתי, אני יהוה. לך אני אומר, אני אל שדי. למשה אני אומר, אני יהוה. תזכרו את העניין הזה בעצם, הוא מציג את עצמו, זה שני אלים, אבל זה אותו אחד שמציג את עצמו בשני שמות שונים. כן? פעם הוא אומר, זה אותו אחד שמדבר. פעם אני אומר, אני יהוה לאלה, ופעם אני אומר, אני אל שדי לאלה. ובכן, עוד טקסט נוסף מעניין, בהושע. הושע, נביא מהמאה השמינית, אחד מהטקסטים הוותיקים ביותר שקיימים בספרי המקרא, בבטן עקב את אחיו, מדובר ביעקב, עקב את אחיו, ובעונו שרה נלחם באלוהים לפי הפרשנות של אתימולוגית של כותב הסיפור הזה, שרה את אלוהים, הוא נלחם באלוהים, ויסר אל מלאך ויוכל, ויסר אל מלאך, הוא נלחם במלאך, למה אל? מה צריך להיות? אתו, אם כתוב אל, אז אחר כך אמרו, טוב, יש טעות, תקנו את זה, במקום אל, את, ויסר אל מלאך ויוכל, בכה והתחנן, זה אלוהים, בכה והתחנן, בית אל, ימצאנו, שוב, זה מסורת של האבות, לכן זה אל ולא יהוה, ושם ידבר עמנו. אני כבר לא זוכר מי העלה את הרעיון הזה, שאתם שמים לב ש... בעונו שרה את אלוהים, הוא אומר, הוא נלחם באלוהים. משפט שורה לאחר, מתחת לזה, אומר, לא, לא, לא כבר עם אלוהים, זה עם המלאך, אז תחליט. או עם אלוהים או עם המלאך. כאן ברור שיש מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים, צלקת בטקסט. משהו לא ברור, יש כאילו משהו שאולי מישהו תיקן או מישהו שינה או מישהו הוסיף.
יש מצבים כאלה, לא הרבה, זאת אומרת, לא בכמויות גדולות של טקסטים, אבל מפעם לפעם, אחד מהמעתיקים, אחד מהסופרים, מוצא לנכון מה שהוא מפריע לו, ואז הוא מתקן. לכן, גם כבר בימי הביניים התחילו לשאול את עצמם, תכלית, בהתחלה אתה אומר לי זה אלוהים, אחר כך זה הופך למלאך, משהו לא בסדר פה, וגם את העניין של האל לא ברור, הפתרון שלי נראה הכי הגיוני, זה, בוא נוסרה את אלוהים, מדובר בפירוש שהוא נלחם באלוהים, ויסר, האל נשאר, הוא לא במקרה, ויסר אל, הוא נלחם עם אל, ויוכל. המילה מלאך התווספה לדעתי יותר מאוחר, בית אל וימצאנו, ואז הקריאה היא הופכת לקריאה שוטפת. יש לנו עוד סיפור דומה, מקביל הפעם אצל, במסורת האבות, מקבילה לטקסט שקראנו על ההתגלות של התאופניה של יהוה לאלה שיצאו מצרים, נקרא את זה, ויוותר, מדובר ביעקב, אחד מהסיפורים הראשונים שמספרים עליו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש, זכרתם את המלאך, הושע קדם כנראה לטקסט הזה. שמה מדובר באלוהים פה, זה הפך לאיש. יכול להיות, תראו, יעקב ישן, הוא לא יודע, הוא ראה מישהו, אמר זה איש. אפשר להבין את זה אפילו ככה, לא בדיוק, אבל אפשר להבין. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש אמו, עד עלות השחר באבקו אמו. ויר, והוא ראה כי לא יוכל לו, ויגע בכף ירחו לא חשוב, ויאמר לא ישלחקה, כי אם ברכתן יעקב אומר לאותו איש, שאנחנו יודעים שהוא אלוהים, לא אתן לך ללכת, כי עלה השחר, אתם יודעים, זה כמו דרקולה. שמש עולה, אלוהים כבר לא יכול להישאר באור, זה לא מסתדר. ויאמר אליו, עוד פעם אותו סיפור, תראו כמה שהנושא הזה העסיק את כותבי המקרא, גם מסורת יציאת מצרים וגם מסורת של האבות. ויאמר אליו, מה שמך? ויאמר, זאת אומרת, אלוהים שואל עכשיו את יעקב, אומר לו, בסדר, אומר לו יעקב, ויאמר, לא יעקב יאמר שמך, כי אם ישראל, על פי אותה אטימולוגיה עממית שגויה של שרית הנלחמת עם אלוהים, מישהו לא מצא חן בעיניו, מה זה עוד פעם, בתחילה אמרת לנו איש, עכשיו זה הופך פתאום לאלוהים, כמו בטקסט של הושע, אז לא היה נעים לו, אז הוא הוסיף עם אנשים, אז יש לנו גם איש, גם אלוהים, גם אנשים, המון אנשים פה יש בסיפור הזה, בעצם היה רק אחד, נכון? ובכן, כי שריתה כנראה, זאת תוספת עם האנשים, שריתה עם אלוהים, ותוכל. עכשיו באה שאלה כמו אצל משה, עכשיו אמרתי לך מה שמי? אתה תגיד לי את שמך, אני אגיד לך את שמי. ויאמר יעקב, וישאל יעקב ויאמר, הגידנה לי מה שמך? יעקב שואל את אלוהים, ויאמר, עכשיו יש לנו שאלה ברורה, ותראו איזה תשובה רטורית מתחמקת, כמו בקודם. מה תשאל את שמי? לא אתה שואל את שמי? זאת אומרת, תשובה בשבילו להגיד כלום. ויאמר, למה זה תשאל לשמי? טוב, עזוב את זה, ויברך אותו שם. זאת אומרת, עוד פעם, אין טעם להתעסק בעניין של השמות, אין אפשרות לדעת. ויקרא שם המקום הזה פני אל, הפנים של אל, מכיוון שראה את אלוהים, שימו לב, מדגיש את זה, פנים אל פנים, ראיתי את אלוהים פנים אל פנים, זה כבר לא איש סתם, ראיתי את אלוהים פנים אל פנים. כשמישהו אומר ראיתי פנים אל פנים, כנראה שראה גם משהו בפועל, ולא רק דמיין לעצמו באיזשהו שלב ראה, ואחר כך יכול לספר איזשהו סיפור על איזה חלום שהיה לו. אני לא אקרא את הקטע הזה, כיוון שיש לנו לחץ של זמן, אבל שוב זה במסורת האבות, ובמקום להשתמש ביהוה, משתמשים כפי שאתם רואים באדום, באל שדי ובבית אל. הפעם
קטע מספר דברים. ספר דברים, אגב, כידוע לכם, אולי לא, הוא הספר הראשון שנכתב מתוך ספרי החומש, בערך כנראה 622, כספר, כי יש קטעים מתוך ספרי בראשית שמות וכך הלאה, שקטעים מהם נכתבו הרבה לפני, בעיקר הסיפורים והקטעים השיריים, שכנראה נכתבו הרבה לפני. יהוה אלוהינו קראת עמנו ברית בחורב, חורב זה מקבילה לסיני, לא את אבותינו קראת יהוה את הברית הזאת, אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, כי איתנו, אנחנו שיצאנו ממצרים, אלה פה היום כולנו. זאת אומרת, שימו לב, יש הפרדה, ממש אנטגוניזם בין שתי המסורות, כל אחד יש לה את האל שלה. ואנוכי, הושע שוב עוד פעם, ואנוכי יהוה אלוהיך מארץ מצרים. זאת אומרת, יהוה מסורת ארץ מצרים. זאת אומרת, יהוה בא ממצרים, זה רומז באיזשהו מקום, אבל הכוונה לא למצרים, אלא לאלה שיצאו ממצרים ועברו למקום אחר, ונראה לאן הם עברו. גם את זה ארוך מדי בשביל לקרוא אותו, ונעבור עכשיו למוצא הגיאוגרפי של יהוה. ויש לנו ארבעה טקסטים לפחות שאומרים לנו בצורה ברורה וחד משמעית, מאיזה אזור גיאוגרפי יהוה הגיע. רק אם לא רוצים לקרוא את זה, ולא לא ראינו, לא שמענו, אבל אי אפשר להתעלם מזה. הטקסט הראשון שאני מראה לכם פה הוא מספר, הוא משירת דבורה. יש אומרים שזה הטקסט הכי עתיק שקיים בכלל בכל כתבי המקרא. למה? בגלל שיש בו הרבה מילים לא מובנות, ואם יש הרבה מילים לא מובנות, כנראה שזאת עברית ישנה, אבל זה לא הסיבה היחידה, מכיוון שאנחנו יודעים ששירות, שירה, מזמורים, זה דברים שיכולים להישאר הרבה זמן, בגלל שחוזרים עליהם, בגלל הקצב שלהם, בגלל שהם מתלווים בדרך כלל גם בנגינה, ויכולים לעבור מפה לאוזן בלי, כמעט בלי להשתנות. אבל גם שם יש כמה צלקות, וזה לא חד משמעי. יכולות שהטקסט, השירה הזאת לא נכתבה ברצף אחד, אלא היו בה כמה שינויים. יהוה בצאתך מסעיר. לא מהחרמון, לא מהגליל, לא משומרון, מסעיר. אנחנו יודעים איפה סעיר, אבל אם אנחנו לא יודעים, אז נקרא בהמשך, בצעתך משדה אדום, יש כאן תקבולת צאתך וצעתך, ותקבולת בין סעיר לאדום. אדום אנחנו יודעים בצורה ברורה ביותר איפה זה נמצא. אם יש לנו מואב, אמון מואב, אדום נמצאת בערך באזור הזה, וסעיר פחות או יותר אותו חלק מאדום. אדום הפכה לממלכה פחות או יותר באותה תקופה שישראל ויהודה הפכו לממלכות, ולפני כן לא הייתה ממלכה, אבל כאן נאמר לנו בצורה מפורשת בטקסט הכי ישן, הכי עתיק במקרא, אלוהים בא מאדום. אלוהים הוא אדומי. אלוהים בא מהאזור הזה של דרום עבר הירדן המזרחי, צפון ערב. אזור של נוודים, ויש לנו המשך לשירה הזאת, ארץ רעשה, רעש, רעידת אדמה, גם שמיים נטפו. נטפו זה מים, גם אבים נטפו מים, אבים מים, הרים נזלו מים מפני יהוה, הכל מלא מים. וזה סיני מפני יהוה אלוהי ישראל. כשאנחנו מדברים על שיני, זה בעיקר אש ותמרות אשן, פה יש הרבה מים. לא כל כך מסתדר, אבל זה מה שיש. וזה סיני. לא הייתי במקום, אני לא יכול, לא יודע. אבל אני מדבר על הטקסט, לא על תופעות גיאולוגיות. זה סיני, זה לא כל כך, מפני יהוה, זה סיני, מה זה יהוה? הוא סיני, האם סיני זה שם של יהוה? לא, זה סיני, זה קשה ל... אל סין, בסדר, אבל לא מסתדר פה מה זה סיני, אז כאלה אמרו, נזל סיני, זע סיני. התשובה שלי היא לגמרי אחרת, אין צורך לשנות לדעתי את הזה למשהו אחר.
אני חושב שאם אתם שמים לב, יש תופעה מאוד מקובלת כשמשנים טקסט במקרא, מפני יהוה, מפני יהוה. בדרך כלל, כשרוצים להוסיף איזה קטע או איזה מילה, אז חוזרים על המילה האחרונה כדי להגיד, מכאן עד כאן זאת תוספת. יש לנו המון דוגמאות כאלה. יש מפני יהוה, מפני יהוה, זה תוספת. עכשיו, אם אנחנו נקרא בלי התוספת הזאת, אתם תראו שזה יותר מתקבל על הדעת ויותר, והטקסט הוא יותר שוטף. הרים נזלו מפני יהוה, אלוהי ישראל. ואז אין... אבל מישהו אמר, רגע, רגע. יהוה בא מסעיר. יהוה בא מאדום. מה עם סיני? הרי סיפרתם לנו, יש משהו שם בסיני, כל הסיפור של ההתגלות, התיאופניה בסיני ומתן תורה, ואמר, זה לא מסתדר, בוא נכניס את סיני כדי שהתמונה תהיה הרמונית יותר ומתקבלת יותר על הדעת. ויש לנו גרסה דומה, כנראה שאחד העתיק מהשני, יש כאלה שאומרים הפרק הזה בתהילים העתיק משירת דבורה, ויש כאלה שאומרים שירת דבורה העתיק מספר תהילים. על כל פנים, הטקסט הוא אותו טקסט, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו, מפני אלוהים לא יהוה, השתנה יהוה לאלוהים, זה סיני, אותו סיפור, מפני אלוהים אלוהי ישראל. אבל אנחנו יודעים שיש קבוצה של מזמורי תהילים ממם בית הצמר ג' שאחד מהאורחים שינה באופן כמעט שיטתי, כל פעם שראה יהוה שינה לאלוהים. לכן אם תחזרו ליהוה המקורי, מפני יהוה זה סיני, מפני, אתם תראו שזה בעצם אותו טקסט. וקטע, שירה שלישית, חוץ מהשניים שראינו, הפעם, וזאת הברכה שבירך משה, ברכות וקללות שבירך את בני ישראל, ואומר משהו שאנחנו צריכים להשוות אותו עם הטקסט הקודם, ויאמר, יהוה מסיני בא. יותר ברור מזה לא יכול להיות, הפעם יש סיני בצורה, לא מישהו החליט להוסיף אותו, ועוד פעם, וזרח מסעיר לו. שוב פעם סעיר, ויש כאן אם כך תקבולת. אם אנחנו רוצים לדעת איפה סיני, ואנחנו יודעים איפה סעיר, ואנחנו יודעים שסעיר זה אדום, מסקנה שלי אין יותר ברורה מזה. סיני לא נמצא במקום שאנחנו רגילים לקרוא לו סיני, אלא הוא נמצא בדרום עבר הירדן המזרחי. לדעתי אין יותר, זאת אומרת אי אפשר לא להתעלם מהטקסט הזה בשביל הזיהו. אתם יודעים מי קבע שסיני נמצא באזור הזה? אשתו, סליחה, אמו של קונסטנטינוס הגדול מביזנס. היא באה לאזור ואמרה, פה נולד ישו, פה התחנות של חייו, פה הוא נקבר, פה סיני, פה הרציון. הרציון לא נמצא בהרציון, איפה שאנחנו מראים אותו היום. הרציון זה הר הבית, לא מחוץ להר הבית. ובכן, לדעתי, סיני נמצא, לפחות נמצא מבחינת אותו כותב שכותב את הטקסט הזה, בדרום עבר הירדן המזרחי. אבל אנחנו נראה שיש סיפור נוסף לגבי הנושא הזה של איפה נמצא סיני. אני אחזור על זה בהמשך. וזרח בשעיר, למה הופיע מהר פרן? פרן, לפי הטקסט הזה, נמצא באותו אזור. ובכן, זאת השוואה, שירת דבורה לעומת המזמור. ויש לנו עוד אזכור גיאוגרפי נוסף על מוצאו הגיאוגרפי של יהוה, אלוה מתימן בא. אלוהים תימני, אלוהים בא מתימן. תימן לא הכוונה לתימן תימני, אלא מהדרום, ימין. בנימין, הדרום. יכול להיות שמדובר כאן לא רק על הדרום, אלא מקום יותר ספציפי שנקרא, בדרום אמנם שנקרא, ושנקרא תימן. יש כאן עוד פעם תקבולת אלוה וקדוש. קדוש זה גם כמו להגיד אלוהים, אלוה מתימן בא, וקדוש מהר פרן. פרן זה תימן, וראינו שפרן זה סיני, פרן זה סעיר וכך הלאה. תחת, מי אמר?
תחת אבן ראיתי אוהלי קושן. זה לא קוש, זה כנראה שוב גם כן באותו אזור, אבל יש לנו עוד אזכור גיאוגרפי מאוד מוכר לנו ומאוד פרובלמטי ומאוד מעניין. אוהלי קושן, אוהלים, זאת אומרת אנשים שחיים כנוודים באוהלים, ירגזון יריעות, ארץ מדיין. מדיין שוב אומר לנו, כותב הטקסט הזה בחבקוק, שזה בעצם תימן, פרן, קושן, אותו אזור, ואנחנו אם נקשור את זה עם האזכורים הקודמים, אז נראה שלמעשה זה כולם מכוונים לאותו מקום שהוא אדום, שאנחנו יודעים בדיוק איפה זה נמצא, ושזה גם מדיין. יש לנו גם עדות עכשיו חוץ מקראית, מהאפיגרפיה, מהארכיאולוגיה, בשנת 74-76 התגלה מקום שנקרא קונטילת אג'רוד, שמכנים אותו היום חורבת, לא במקרה, חורבת תימן. למה? כי מצאנו שם כתובת שבה כתוב, ליהווה התימני ולאשרתהו, להרווה מתימן ולאשרתו, כל אשר, זה מין ברכה כזאת, כל אשר ישאל מאיש חנן ונתן לו, יהו, הצורה הקצרה של, של, של יהווה, יש לנו את הצורה הארוכה ויש לנו את הקצרה גם, נותן לו יהווה, קיל בבו, זה מין ברכה שנמצא על פיתוס, מין כלי קיבול גדול לגרעינים, 22 ליטר בערך, נמצאו שני פיתוסים כאלה בקונטילת אג'רוד, וכאן נותן לנו אינדיקציה ברורה שאותו תימן שראינו בחבקוק קודם לכן. וכן, הדברים אי אפשר להתעלם, הם כל כך ברורים, שהנה מין סיכום של שלושת השירות, שלושת השירות, זאת אומרת, זה דברים מאוד עתיקים יכולים להיות, עם אותם באדום, עם אותם מקומות גיאוגרפיים שכולם מזכירים את אותו מקום. אבל פה יש לנו איזו הרחבה מעניינת. לא לגבי תימן, לא לגבי אפילו אדום, אלא לגבי מדיין. אתם יודעים, האדומים הם חיוביים במקרא ומאוד שליליים במקרא. זה תלוי מתי. הם התחילו להיות שליליים אחרי חורבן, אחרי כיבוש ירושלים על ידי הבבלים. האדומים ניצלו את ההזדמנות וכבשו את דרום ממלכת יהודה. המדיינים נראים הכי זוועתיים שיכולים להיות, יותר גרוע מעמלק. אבל הייתה תקופה שהם נראים מאוד מאוד חיוביים, כמו הטקסט הזה שאני הולך לקרוא עכשיו, מספר שמות, ויברח משה מפני פרעה. אתם זוכרים את הבריחה אחרי היה ההתגלות של בסנה הבוער, ויברח משה מפני פרעה וישב בארץ מדיין, ישב בארץ מדיין, וישב על הבאר, יש כל מיני דקויות, קחו בחשבון, הכותבים של המקרא הם אנשים מאוד מתוחכמים. כלומר, היום אנחנו יכולים לכתוב סתם, יש לנו קלות בלתי נסבלת של אפשרויות כתיבה במחשב, בעת וכל מיני, אבל שם באותה תקופה, בשביל אדם שידע סופר, שידע קרוא וכתוב, זה היה נדיר, ולכן לא כותבים סתם. כל מילה יש לה את המשקל, משקל שלה. וכך התייחסו כבר מימי הביניים לכל מילה שכתובה באמת במקרא בצורה מאוד רצינית. עד כדי כך ששאלו את עצמם, מה הולך פה? וישב בארץ מדיין, בסדר? אז הוא התיישב בארץ מדיין, משה. ורק אחר כך הסיפור של הבאר צריך להיות הפוך. קודם כל הבאר, אחר כך הוא התיישב. אני צריך לכתוב פעם את המאמר הזה, אתם מכירים את הסיפור של נעשה ונשמע. כמה נכתב על הסיפור הזה, זה שטות אחת גדולה. אז מה הסיפור? יש לי מספיק דוגמאות שמוכיחות מה? יש נטייה, יש צורה ספרותית, שנים, יש לי איזה 4-5 אולי יותר דוגמאות כאלה, שהמקרא אומר, קודם כל את הדבר העיקרי, אחר כך את הדבר המשני. בספר עזרא למנחמיה, נדמה לי, כתוב, אין לי את הציטוט המדויק ברגע הזה, קודם כל בנו את החומה, ואחר כך בנו את יסודותיה. זאת אומרת, אומרים את העיקר, ואחר כך את ה... קודם כל אומרים את העיקר נעשה, ואחר כך אומרים את הנשמע. גם פה אותו דבר.
גם פה אותו דבר. הוא לא התיישב קודם כל במדיין, ורק אחר כך היה הסיפור של הבאר עם הבנות של, של יתרו. אלא הוא אמר את הדבר העיקרי, ואחר כך אומר את הדבר המשני, זאת הפרשנות, זאת הפרשנות שלי. ומשה היה רואה צון של יתרו, יש לו איזה ארבעה שמות, חובב, יתר, יתרו, ורעואל, ורעואל. אלא מה, יש פה פצצה. משה, האיש המספר אחד בפולחן הישראלי והיהודאי, והאיש הכי חשוב ביהדות, עם מי הוא מתחתן? עם ביתו של האפיפיור, עם ביתו של כהן, של פול, כהן מדיין. רק זה נשמע לנו מאוד מוזר, כולם שואלים את השאלה הזאת, ואחר כך במחשבה שנייה אתה שואל. לא הכרתי אותם, אבל אם חושבים בצורה נכונה, אז רגע, זה לא לגמרי לא נורמלי, מכיוון ש אנחנו יודעים שמאיפה יהוה הזה בא, אם לא ממדיין. ובכן, היתרו הזה בעצם היה כהן של יהוה. יתרו. אוקיי. ובכן, שימו לב לעניין הזה, ראינו את מוצאו של יהוה, אי אפשר היה להתעלם מהסיפור של מדיין, וכאן אומרים לנו שהוא התחתן, שמשה התחתן עם ציפורה ביתו של משה, אחר כך הוא יגרש אותה לו, אומרים לנו למה, וילדה לו בן בשם גרשון, מתברר אחר כך שיש לו עוד בן נוסף, אבל שני הבנים נעלמים לחלוטין, גם ציפורה לא ירדה איתו למצרים, נעלמה ופתאום גירש אותה, ואחר כך שוב אנחנו נראה אותה חזרה, מוזר, אבל ככה זה. עוד קטע על הסיפור הזה של מדיין, שמראה לנו את הקשר בין כהן מדיין לבין יתרו, ויאמר יתרו ברוך, הוא מברך את יהוה. מהו האל של מדיין? אנחנו לא יודעים איזה שהוא אל נוסף של מדיין, ראינו בדיוק ההפך ש יהוה בא ממדיין. אז אכן זה טבעי ביותר והגיוני ביותר שהוא יברך את האל שבא מהארץ שלו, שהוא הכהן בעצם של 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 אותו אל. ויאמר יתרו ברוך יהוה אשר הציל אתכם מיד מצרים מיד פרעה, אתה ידעתי כי גדול יהוה מכל האלוהים. זאת צורה, זאת הגדרה, אחת מהגדרות הראשונות של אופיו של יהוה. זאת אומרת, יש יהוה, הוא אל. יש גם אחרים, אבל הוא יותר גדול מהם. הם לא, הטקסט הזה לא אומר אין אלוהים אחרים. יש. כל אחד יש לו את האל שלו, אבל יהוה, שימו לב, הוא יותר גדול. זה מה שהטקסט הזה בעצם של אותו כהן של מדיין, שהוא הכהן בעצם של יהוה, אומר לנו כאן, ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים, זה הקורבן הראשון במקרא. לא משה עושה את זה. גם לא אהרון שפתאום מופיע. לא ראינו את אהרון קודם לכן, פתאום המציאו לנו אח בכור. אני כבר יכול להגיד לכם בעצם, יש כאן שתי מסורות, גם כן דיברתי על מסורת מציאת מצרים, מסורת האבות, גם כאן יש שתי מסורות, אחת, איך לקרוא לה, מושיסט ואחת אהרוניסט. משה זה הנביא, אהרון זה הכהן, אין מתחרות אחת עם השנייה, ומשה יותר שייך למסורת של ממלכת ישראל, אהרון לממלכת, לכהונה של ממלכת יהודה, אבל כיוון שהיהודאים הם שכתבו את ההיסטוריה יותר מאוחר, כיוון שישראל, הסופרים של ישראל כבר עזבו את המקום כנראה, הלבישו על משה אח בכור אהרון, ואז הוא מופיע לנו פה בדיוק כמו שבאותה הזדמנות כדאי להזכיר אברהם, יצחק ויעקב. יעקב, אתם שמים לב, כל הזמן שייך לאזור הזה של ממלכת ישראל. אברהם ויצחק שייכים לאזור של באר שבע, חברון, ממלכת יהודה. המסורות על יעקב הן הרבה יותר ותיקות מאלו של ממלכת יהודה, של ממלכת ישראל, הרבה יותר ותיקות מזה של ממלכת יהודה.
בעצם הדמות של אברהם נבנתה כתגובת נגד או כתגובה לדמותו המאוד חשובה, מאוד עתיקה של יעקב. ובעצם אפילו השם שלו מרמז לנו משהו. זה פשוט אב רם. שמו לו מעל ליעקב איזשהו אל, איזשהו אב, אל, אב ראשי, אב עליון, אב עוד יותר גדול, שהוא סב, סבו של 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 יעקב, בדיוק כפי שראינו לגבי משה ואהרון. מי זה בא בהמשך, אולי יהיה מובן, מי זה בא מאדום? אני מביא את זה מישעיהו בן עמוס, בגלל שהטקסט הוא יחסית מוקדם. מי זה בא מאדום שואל, כאילו שאלה רטורית, בשביל לא להגיד בעצם, זה מי שבא מאדום זה יהווה. ופה יש לנו עוד עדות אפיגרפית נוספת לאותו זיהוי גיאוגרפי של יהווה, הפעם בכתב מצרי קדום, בירוגליפים, מהמאה ה-14 לפני הספירה, בימי המנחותפ השלישי, ושם כתוב, ארץ השוסו יהו. יהו, אנחנו יודעים שזה יהווה, שוסו זה השוסים שמוזכרים לא מעט פעמים במקרא, אבל מוזכרים בטקסטים מצריים ובטקסטים מזופוטמיים, ומה שמעניין, שיש זיהוי, זאת אומרת, את היהו, היהווה הזה, אנחנו מוצאים אותו אצל שוסים. עכשיו אנחנו נשאל את עצמנו, באיזה אזור חיו השוסים האלה? האם זה זהה או לא זהה לתיאורים הגיאוגרפיים שראינו עד עכשיו? ואז אנחנו קוראים את הטקסט הזה, פפירוס אנסטזי 6, ראשית המאה ה-13, הפסקנו, אז המצרים כותבים, הפסקנו לתת לשוסו מאדום, השוסו חיים באדום והם נוודים. שוב, אזכור שמחזק את הטענה שיהווה בא מאדום. אם השוסים חיים באדום ומזכירים שהשוסים האלה היה להם אל בשם יהו, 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 הנה יש לנו עוד פעם את הזיהו הזה שכבר ראינו אותו לא מעט פעמים קודם לכן, ועוד טקסט נוסף של פפירוס הריס, עוד אזכור גיאוגרפי שכבר ראינו, הרסתי את שעיר, ראינו את שעיר הראשון בין שבטי השוסו, אחד מהשוסים אתם רואים אותו פה. לכן יש לנו עוד חיזוק הטענה הזאת ששעיר, פרן, סיני, תימן, אדום ומדיין והשוסו כולם מובילים לאותו מקום שהוא מוצאו של יהווה. הזכרת את הר הקרקום, עמנואל ענתי, הוא עסק בפרה-היסטוריה, הוא לא עסק בטקסט המקראי, לדעתי הוא חפר פשוט בהר הקרקום ואמר יאללה זה יפה להגיד שזה סיני, לדעתי אין לזה על מה להסתמך. ישראל כנול זה מורכב מאוד, אני לא חושב שאפשר להסיק מזה מסקנה חשובה. מה שכן חשוב לדעת, אמרתי שאשתו של מימו של קונסטנטינוס היא שקבע שהר סיני שם. גם כשאנחנו קוראים את הטקסטים המקראיים שקשורים למעמד הר סיני, או למשל משהו עוד יותר מובהק למותו של משה, או למותו של אליהו, איפה קבור אליהו? לא יודעים. איפה קבור משה? לא יודעים. איפה נמצא סיני? לא יודעים, בכוונה. כי אם הסופר המקראי היה רוצה להגיד לנו מיקום מדויק, כמו שאומרים לנו כאן, איפה נמצא כל דבר, היה יכול לעשות את זה, אבל הוא לא, כיוון ששם הייתה התאופניה, ההתגלות של אלוהים, לא רק למשה, אלא לכל עם ישראל, ומתן תורה וכל הסיפורים שמסביב, לא רצו שיהפוך לנתיבות שנייה, לבבסלי או למשהו מהסוג הזה, לא לקברי קדושים, זאת אומרת, בגלל זה אנחנו לא יודעים איפה קבור משה. הסיפור הזה שלא לעשות שימוש במגיה, בקברי קדושים, שימוש בשם האל, הוא היה מאוד חשוב אצל כמה נביאים מאוחרים במקרא. לכן דיברתי על העניין הזה של מיקומו של סיני. עכשיו נראה כמה אספקטים מקראיים, אחר כך בסוף, כאספקטים מקראיים שמראים לנו מהם התכונות של יהווה, מהם האטריבוטים שלו, איך הוא מזוהה ביחס לאחרים. ואני קורא לכם כמה דוגמאות, לא אקרא את כולם, ויאמר אלוהים,
נא, קודם כל, אלוהים זה רבים. אז חשבו אולי זה טעות, לא טעות, אבל נעשה ברבים, נעשה אדם בצלמנו, כדמותנו. יש כאן איזה משהו לא ברור כל כך, אולי איזשהו שריד למשהו יותר לכיוון, במקום של יחיד משהו יותר ברבים, משהו פוליטאיסטי. עוד נראה את זה בהמשך. ויאמר יהוה אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו ברבים לדעת טוב ורע, הווה נרדה ונבלה, הכל ברבים. וכאן יש לנו בתהילים משהו מאוד משמעותי לגבי יחס של אלוהים, של יהוה לאלים אחרים. אלוהים ניצב בעדת אל. זאת אומרת, יש יהוה ויש מסביבו עדה שלמה של מה שנקרא מבחרת או פנתיאון של אלים. בקרב אלוהים ישפוט. לא אומרים לנו גם שהם לא קיימים, האלים האחרים. לא אומרים לנו אפילו שהם לא טובים. ההפך, אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישפוט. אנחנו יודעים שמתוך אותו קבץ אלוהי בתהילים, החליפו את המילה יהוה באלוהים. עוד דוגמאות, הוו ליהוה בני אלים. עכשיו, מה זה הבני אלים האלה? איך אנחנו נדע? נקרא את ההמשך. הוו ליהוה, יש תקבולת בין בני אלים לכבוד ועוז. זאת אומרת, זה דבר משובח, לא שלילי. יש אלים אחרים, והם לא שליליים בכלל. ההפך, תביאו אותם ליהוה. אי אפשר לא לקרוא את זה ולא להבין את זה כמו שכתוב. ויש לנו עוד טקסט מדהים מספר מלכים, הפעם ביחס מיוחס למיחיהו, הנביא מיחיהו בן ימלא, ויאמר לכן שמע דבר יהוה. הקדמה חשובה כדי שנשים לב. ראיתי את יהוה, ראיתי במו עיניי את יהוה יושב על כיסאו, וכל צבא השמיים, צבא השמיים זה שמש, ירח, כוכבים, עומד עליו מימינו ומשמאלו. לא שפתאום הוא יושב בין שמש לירח, זאת אומרת, זה אלים. שמש, ירח, כוכבים, כולם היו אלים. אנחנו מכירים את זה גם מטקסטים אוגריתיים ואחרים. זאת אומרת, הוא יושב בעדת אל, הוא יושב בפנתיאון שלם של אנשים, אותו יהוה שמוכר לנו כמונותאיסטי. ממשיך. בתהילים אני אמרתי, פה אל עליון, אל מדבר, אני אמרתי אלוהים אתם, הוא מדבר לאלים אחרים, הוא בני עליון, בני אל עליון כולכם, אבל כאדם תמותון וכאחד השרים טיפולו. יש כאן איזושהי היררכיה בין אל עליון, אלים פחות חשובים, שרים, ואחר כך סתם אדם. ספר מלכים, וילך שלמה אחרי אשתורת, שלמה אחרי שמספרים לנו עליו סיפורים כל כך יפים, הוא המלך הנפלא, בנה את בית המקדש, מה יותר טוב ממנו? פתאום הוא הכי זבל שיכול להיות. וילך שלמה אחרי אשתורת אלוהי צידונים, לא יהוה, הוא הלך למישהו אחר, אלוהי צידונים, ואחרי מלקום שיקוץ, לא אל של האמונים, שיקוץ הזבל הזה, שיקוץ של האמונים. יש לנו צידונים ואמונים. ספר מלכי, ויען אשר עזבוני והשתחוו לאשתורת, אלוהי צידונים, יש לנו עכשיו את השם של, או שראינו קודם, לכמוש, יש לנו את השם של אלוהי מואב, ולמלקום מאלוהי בני אמון. ובכן, זה מה שעשו בני ישראל בתקופתו של שלמה. זאת אומרת, כאילו אומר את זה לשלילה, אבל הוא נותן לנו תמונת מצב אמיתית של מה שהיה. זאת אומרת, הם עבדו גם את אשתורת, גם את כמוש וגם את מלקום. ופה בא לי אחד מהטקסטים ש
גרמו לי לעסוק בחקר המקרא, אני חושב. כשהתחלתי לעסוק בנושא הזה, כתבתי משהו על ירובעם בן נבט, ואחר כך הייתי, ולפני כן הייתי צריך לראות מה היה קודם לכן, בדיוק הסיפור של שלמה. ואז אחרי הסיפורים המאוד יפים על שלמה, מפוארים ביותר, ממש אידילי, אנחנו רואים איזה כללות מקללים את משה, את שלמה, פתאום הוא השתנה לרע לחלוטין, זה בספר שופטי, ויוסיפו בני, לא, זה לא מספר, זה לא משלמה, אבל זה כאילו משקף את התקופה שלפני, שלמה, ויוסיפו בני ישראל לעשות את הרע בעיני יהוה, ואיך עושים את הרע בעיני יהוה, שהוא אל של, שאנחנו מכירים, הם עבדו את בעל, הם עבדו את השתורת, הם עבדו את אלוהי ארם, צידון, מואב, אמון, פלישתים. יש לי אינוונטר מעניין, ואנחנו קוראים את זה בדרך כלל ולא שמים לב, ופתאום מבזיק לי רעיון, חסר לי פה מישהו. נכון. אדום. ואנחנו כבר עכשיו יותר חכמים. למה אדום לא מופיע? זאת אומרת, בגלל שבעצם, בסוף, בגלל שבעצם אנחנו יודעים עכשיו, אדום, מדיין, משם הבעיה, ואז טבעי ביותר שאדום חסר, לא במקרה. למרות שהייתה יריבות אחר כך בין אדום לבין יהודה, ולמרות שאחר כך יש לנו באפיגרפיה, לא במקרא, יש לנו שם אחר, שם נוסף של, אל נוסף של, של אדום בשם קוס. אנחנו מוצאים אותו רק בשמות תיאופוריים, לא כאל, אבל כמרכיב תיאופורי בשמות אדומים. ויש לנו טקסט מעניין בירמיהו, אחד ממש קרוב לחורבן, חורבן ירושלים על ידי הבבלים. ומאז, זאת אומרת, ירמיהו מטיף לפולחן יהוה על חשבון אחרים, וזה מה שהוא אומר בהמשך אחרי ההטפה שלו, ומאז אומרים לו, בעצם אלה שהוא הטיף להם, ומאז שחדלנו, העם עונה לירמיהו, ומאז שחדלנו לקטר, לתת כתורת למלכת השמיים, מלכת השמיים, אלא, ולהסך לה נסחים, חסרנו כל, נהיינו ממש עניים מאז שהפסקנו לקטר למלכת השמיים, ואפילו מתנו בחרב וברעב. הדבר הכי גרוע שעשינו, זה זה שהפסקנו לתת כתורת למלכת, לא להיהווה למלכת השמיים, ולהסך לה נסחים, המבלעדי אנשינו, עשינו לה כוונים, עשינו לה עוגות, להעציבה, יש כאן משחק מילים, עצבון, אל, והסך לה נסחים, זאת אומרת, הם אומרים לו, אל תבלבל לנו את המוח ירמיהו, רק יהוה, יהוה, מלכת השמיים יותר טובה, אז לא מתנו מרעב ולא משום דבר, לא מתנו מחרב, זה הרבה יותר טוב מאשר יהוה, זה מה שמשתמע מהטקסט הזה של ירמיהו. וממשיך אותו ירמיהו ואומר, איה אלוהיך אשר עשית לך, הוא מפנה לעם, יקומו להושיע אותך בעת הארתך, כי כמספר עריך יהודה היו אלוהיך, זאת אומרת יש כמות של אלים כמו מספר הערים שיש ביהודה, היו המון המון אלים, לא כולם, לא את כולם אנחנו מכירים בשמה. ואחר כך יש לנו מה שנקרא אנותואיזם או מונולטריה בחקר המקרא, בחקר הפולחן המקראי, שמשהו שהוא בין, לא כנס לפרטי הדקויות, משהו שבין פוליתאיזם, הרבה אלים, למונותאיזם, ואנחנו נראה גם באיזה מידה זה בא לידי ביטוי המונותאיזם והפוליתאיזם. ואז אנחנו לוקחים למשל פרק בשמות, כי אתה ידעתי כי גדול יהוה מכל האלים. זאת אומרת, יש הרבה אלים, הם לגיטימיים, אבל יהוה הוא הכי טוב. מי כמוך באלים יהוה שמות. או בתהילים, אין כמוך באלוהים אדוני ואין כמעשיך. זאת אומרת, יש אלים לעמים אחרים, אבל יהוה הוא יותר טוב שלנו, יותר טוב משלכם. כי עוד באותו כיוון בתהילים, כי אל גדול יהוה ומלך גדול על כל האלים, זאת אומרת הוא
שוב, יש אלים אחרים, כל הזמן מזכירים לנו שיש אלים אחרים. לא שיש רק אל אחד אוניברסלי ומופשט, כמו שאנחנו תופסים אותו היום, אלא יש אלים אחרים, אבל יהווה הוא הכי טוב. כי אתה יהווה עליון על כל הארץ, מאוד נעלתה על כל האלים האחרים. כי גדול יהווה ומולל מאוד, נורא הוא על כל האלים האחרים. ופה יש לנו קטע מכונן. זה שירה גם כן, אבל זה מין טקס פולחני שכנראה התקיים בבית המקדש, שכל אחד היה צריך לדקלם אולי יום-יום, ויש לו הקדמה מפוצצת שאומרת, שימו לב, שימו לב, שימו לב, אני הולך להגיד לכם משהו מאוד חשוב, ובעיקר זה דבר מאוד מאוד עתיק, וככל שהדברים עתיקים במקרא, יש להם חשיבות, משהו שהוא בוז, של אותו זמן, הוא חסר ערך. ככל שזה ותיק, ולא רק אצל הישראלים, גם אצל עמים אחרים, התופעה היא אותה תופעה, ככל שהדבר הוא עתיק, הוא אמיתי יותר, חשוב יותר, וכאן ההקדמה קודם, זכור ימות עולם, פונים לקהל, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, מהעבר, שאל אביך אפילו, ויגדך, זקנך ויאמר לך, ומהו הדבר החשוב הזה שנאמר, בהנחל, הטקסט הוא קצת קשה, שימו לב, בהנחל אל עליון, כשאל עליון נתן נחלות, לאומות השונות, נתן להם מדינות, כדי להפריד בין בני אדם, ויצר להם לכל אחד טריטוריה שלו, גבולות עמים, הוא חילק אותם, את הנחלות האלה, לפי בני ישראל. בני ישראל, אנחנו יודעים שיש 12 שבטים, אז 12 מדינות, 12 טריטוריות. כי חלק, זאת אומרת, החלקה, המדינה של יהוה זה עמו, ומי זה עמו? יעקב חבל נחלתו. זאת אומרת, יהוה, יש אל עליון, אני מדבר על הטקסט הזה, אל עליון, ויש אלים אחרים שכל אל קיבל נחלה מדינה אחרת, וישראל קיבלה את יהוה. יש לנו כאן גם את אל וגם את יהוה, עם איזושהי היררכיה, משהו כמו בנו של יהוה. אנחנו מכירים את זה למשל מכתבי אוגרית, שיש יחסי קרבה מהסוג הזה. אל הוא אביו של בעל, או אביו של אדד, הבעל הוא אחיה או בעלה של אשרה, וכך הלאה. גם פה יש איזושהי קרבה היררכית בין אל עליון, אבל הסיפור של בני ישראל לא מסתדר. אז מה עושים? הולכים לבדוק. אז בודקים קודם בתרגום ליוונית שנעשה בערך במאה השנייה שלישית לפני הספירה, כן? נעשה באלכסנדריה על ידי יהודאים, ונראה מה כתוב שם. יש לנו את הטקסט הזה גם יותר מאוחר ב-47 עם גילוי מגילות מדבר יהודה. יש לנו עוד טקסט, עוד נוסח. עדות לנוסח של המקרא, ומה כתוב שם? הנה התרגום ה-70, בהנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני, לא בני ישראל, בני אלים, כל אל קיבל נחלה, כל אל קיבל מדינה משלו, ויהוה קיבל את ישראל. אותו דבר אנחנו מוצאים במגילות ישראל, מגילת, אחד מהעותקים של מגילת, במגילות מדבר יהודה, ספר דברים. חלוקה לפי אלים. זאת אומרת, כל אל קיבל נחלה, ויהוה קיבל את ישראל. וזה החלוקה ש... או להפך, יעקב זה ישראל, במקרה הזה, כן. או להפך, אותו דבר. עוד הזכורים מהסוג הזה, כי כל העמים, הנה עכשיו, אף אחד לא צריך לריב עם השני, כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו. כל אחד יש לו את האל שלו, כמו שראינו קודם, ואנחנו, הישראלים, נלך בשם יהוה אלוהינו, לעולם ועד. הכל מסודר, כל אחד יש לו את האל שלו. הלא את אשר יורישך כמוש. עכשיו, זה בספר שופטים. זה, הקודם זה היה ספר מיכה, גם כן מהשמינית מיכה המורשתי. ספר שופטים, הלא אשר יורישך כמוש. כמוש זה אל של מואב.
אותות יירש, זאת אומרת כמו יירש את מואב, ואת אשר הוריש, הוריש יהווה אלוהינו מפנינו, אותו נירש, זאת אומרת למואבים יש להם את כמוש, ליהווה יש לו את, את ישראל, כל אחד לא צריך לריב אחד עם השני, כל אחד יש לו את, את האל שלו, אם אתה רוצה. ועכשיו ההכרזה הכי דרמטית שאנחנו מכירים ביהדות, שמע ישראל, זאת אומרת שימו לב, אני הולך להגיד לכם משהו מאוד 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 חשוב, שמע ישראל, כולכם מקשיבים, מוכנים? שמע ישראל, יהווה, הוא האלוהים שלנו, כן? יהווה, אלוהינו, שלנו, שלנו, לא של אחרים, יהווה, יש רק אחד. אין שני יהווה, אין שלושה יהווה, אין ארבעה יהווה, ואכן אנחנו יודעים שהיו יהווה שונים. בקונטילת אג'וד אנחנו נראה שיש יהווה תימן ויהווה שומרון, ואולי גם היו יהווה אחרים. פה נכתב, זה נכתב בספר דברים, על, בתקופה של יושיהו, שניסה לכפות בכוח הזרוע ובאלימות ובהרג ובחילול קודש, ניסה לכפות רפורמה של הפולחן, בניגוד למה שהיה מקובל קודם לכן, ואז אמר יש רק יהווה אחד, והוא רק בירושלים, וכל האחרים הם לא לגיטימיים, וכל האלים האחרים לא לגיטימיים, וכל היהווים האחרים לא לגיטימיים, הרפורמה הזאת לא הצליחה בתקופת המלוכה, בניגוד למה שחושבים. אם לכל היותר היא נמשכה 13 שנה, ושוב בכוח הזרוע, ואחרי מותו של יושיהו, כל בניו זרקו את הרפורמה הזאת, אפילו גם בניו, אפילו ירמיהו שחי, שכותב לאחר מכן, אפילו לא מזכיר את הרפורמה, את הרפורמה הזאת. ובכן, אתם רואים לפי הטקסטים שקראתי עד עכשיו, היו אלים, הם היו לגיטימיים, חוץ מאשר אותם טקסטים שנכתבו על ידי אותם אנשים שכתבו את ספר דברים, מה שאנחנו קוראים העריכה הדאוטרונומיסטית או המשנה תורתית, אלה שכתבו את ספר דברים, שערכו את ספרי המקרא או חלקם, והפכו את כל האלים האחרים וכל את היהבים, כל היהבים האחרים, ללא לגיטימיים. ועל זה, זאת אומרת, זה המבט, זה המשקפיים המטשטשות או המעברות ששמו לנו על העיניים, בגלל זה אנחנו לא תמיד מבינים מה שבאמת היה בתקופת המלוכה, וקצת אחרי זה בתקופה הפרסית, אני אדבר אם יהיה זמן גם על מה שהיה, על השינויים שהיו לאחר מכן. והיה יהווה למלך על כל הארץ ביום ההוא, יהיה יהווה אחד, ושמו אחד, ועוד פעם, אם רצו לכתוב שיש רק אלוהים אחד, לא הייתה להם בעיה לכתוב, אבל אם כתבו רק יהווה אחד, הם ידעו מה שהם כותבים, רק אם אנחנו מזלזלים בתבונה שלהם, וחושבים למשל שאם כתבו שהנחש מדבר, אז הם באמת חשבו שנחש מסוגל לדבר. גם אנחנו חושבים אותם לאידיוטים אולי, אבל הם לא היו אידיוטים. הם ידעו מה הם כותבים ולמה הם כותבים, ואיך הם כותבים, כמו שאנחנו כותבים היום. יהווה אחד. לא, לא של הם טוענים. זאת אומרת, הרפורמיסטים, בוא נגיד להם, אנשי יושיהו, אלה שכתבו את ספר דברים. לא, הם מדברים רק על יהווה, הם לא מזכירים, בטקסט הזה לפחות לא מזכירים, אבל ברור שגם מטקסטים אחרים יש לנו, הם לא מקבלים את האלים האחרים. ובכן, אנוכי יהווה אלוהיך שרוציתי אותך מארץ מצרים מבית עבדים, שוב הזיהוי עם מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני, זאת אומרת, לך לא יהיו אלוהים אחרים, לאחרים כן. כן, זה גם כן מספר דברים, ההערה שהערת, חוץ מהעניין של יהווה, זאת אומרת, יש אלוהים אחרים שלהם, אבל לך, ישראל, לא, רק, או יהודה, רק יהווה בשבילך. וכאן יש כמה טקסטים שאפשר לפרש אותם כמעט כמו מונותאיזם. אתה בספר דברים, אותו ספר רפורמיסטי בוא נקרא לו כך, אתה הראית לדעת כי יהווה הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. אז עכשיו אין עוד מלבדו, השאלה למה הוא מתייחס.
האם הוא מתייחס ליהווה או האם מתייחס לאלוהים? בוא נגיד, השאלה פתוחה, להערכתי, אולי הוא מתייחס יותר, ליהווה. זאת אומרת, אין עוד יהווה נוסף, אין עוד מלבדו. וידעת היום והשבת על לבבך, כי יהווה הוא האלוהים, וכאן יש שזה משהו עוד יותר מרחיק לכת, אלוהים שהוא שולט גם בשמיים ממעל וגם על הארץ מתחת, אל אוניברסלי, אל של כל היקום. ולכן, לך, זה באותו ספר דברים, הנה הזכור שממש מתקרב הכי הרבה ל, אם אפשר לקרוא לזה, למונותאיזם. או למשל בספר מלאכי, אחד מהאחרונים של, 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 של הנביאים, ואתם תאמרו, יגדל יהווה מעל לגבול ישראל, זאת אומרת, הוא לא שולט רק בנחלה, כמו שראינו עד עכשיו של ישראל, אלא יש לו השפעה גם על מדינות אחרות, כי ממזרח שמש עד מבואו גדול שמי בכל בגויים. זאת אומרת, כאן הוא כאילו יהווה הזה שאנחנו מדברים עליו, שהוא האל של ישראל, כבר שולט על עמים, על עמים אחרים. זה עדיין לא ממש אל מופשט, שאין אלוהים אחרים, אבל לפחות יהווה שולט על אחרים. לא אומרים לנו שאין אלוהים, בטקסט הזה לפחות לא אומרים לנו שאין אלים אחרים. או למשל, קום האלוהים שופטה הארץ, כי אתה תנחל בכל הגויים. זאת אומרת, אותו יהווה ששולט על אחרים. קום היהווה, זאת אומרת, כאן צריך להחליף את אלוהים ביהווה, כי תנחל בכל הגויים. וכאן יש לנו הטקסט המונותאיסטי ביותר שמצאתי, נאמר על ידי רחב הזונה. זונה זונה, אבל היא הכי, קודם כל היא מתמצאת בהיסטוריה, משהו לא רגיל, אנציקלופדיה מהלכת, והיא הכי מונותאיסטית, הכי שמצאתי עד עכשיו. אולי אם מישהו ימצא עוד איזה טקסט יותר מונותאיסטי מזה שיגיד לי, ותומר, הכוונה לרחב, אל האנשים שבאו לראות אותה, ידעתי כי נתן יהווה, עכשיו תראו איך היא משחזרת את ההיסטוריה של עם ישראל. קראה את זה בוויקיפדיה. ידעתי כי נתן יהווה לכם את הארץ, כי נפלה אימתכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כולם מפחדים מכם, כי שמענו את אשר הוביש יהווה את מי ים סוף, קראת ים סוף, היא קראה על זה, מפניכם בצאתכם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי, אשר בעבר הירדן, לסיחון ולאוג, אשר רחמתם אותם, הכל יודעת, ונשמע וימס לבבנו ולא קמה עוד רוח באיש בפניכם, כי ההצהרה המונותאיסטית ביותר שמצאתי עד עכשיו, כי יהווה אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ, כל היקום, חוץ מדבר קטן שאולי בכל זאת היא אומרת יהווה אלוהיכם, אומרת לאנשים לא אלוהינו, לא, אז מונותאיזם אולי, אולי, אולי. כן, אפשר, אפשר לשחק עם זה ולהגיד, בוא נראה בעצם במה מדובר. אנחנו מכירים את תרבויות, היום אנחנו יודעים יותר דברים מאשר ידעו בימי הביניים או עד המאה ה-19. אנחנו מכירים את תרבות מצרים, את תרבות אקד, אשור, שומר, בבל, פרס, יוון, רומי, ואנחנו יודעים איך האלוהויות שם פועלות. ככל מדינה יותר עשירה ויותר מפותחת, יש לה יותר אלים. כל שהמדינה עלובה ומסכנה של נוודים, יש להם רק אל אחד. ואז בגלל זה באמת אנחנו רואים שבאמון, יש לנו רק את מילקום במואב, יש רק את כמוש. באדום, בסוף התקופה, אנחנו, אמרתי לכם שאפשר למצוא את האל כוס בשמות בלבד, עד עכשיו יהווה ופלשת דגן. אפשר להגיד שאלה לא יהודה וישראל, אלה מונותאיסטים יותר, אבל יש טקסטים מונותאיסטים לחלוטין שבו האל הוא אוניברסלי. כל הטקסטים שקשורים לבריאת העולם למשל, זה אל של כולם. גן עדן, אל של כולם, קין והבל, המבול, מגדל בבל, זה אל של כולם. בטקסטים האלה הדמות של האלוהות, בלי שם אגב, זה לא יהווה, בדרך כלל מדברים על, רוב הזמן מדברים על אלוהים, שם יש איזו אישות
אוניברסלית. אבל אנחנו רוב הזמן בתקופת המלוכה, אנחנו רואים שהאל, אני לא אקרא את הכל, האל הוא טריטוריאלי, הנחלות שעליהן דיברנו, ואז מדברים על אדמת יהוה, אני לא אקרא לכם את כל הטקסטים האלה. אדמת, יש אדמת יהוה, יש אדמת כמוש, יש אדמת, לכל אל יש לו את האדמה שלו, נחלת יהוה, יש לנו הרבה טקסטים כאלה, חלקם בטח אתם מכירים. נחלה, כן, ופה יש לי איזה סיפור גם כן מדהים ביותר, איך בניגוד, איך סופרי המקרא בניגוד לאנציקלופדיה הקומוניסטית בברית המועצות, איך לא מחקו תמיד דברים שלא מצאו חן בעיניהם, אפילו דברים מזעזעים, והנה טקסט מזעזע. הנה טקסט מזעזע, ואנחנו נראה מה כתוב. אתם יודעים שיהודה אמרתי, או לא אמרתי, יהודה רוב הזמן הייתה, אף פעם לא הייתה ממלכה מאוחדת, תשכחו מזה, כן? תמיד היו שתי ממלכות נפרדות, ויהודה כמעט תמיד כל הזמן הייתה וסלית של ממלכת ישראל, כמו שטלה יורנן אמרה את זה קודם לכן. אדום כמעט תמיד הייתה, עד לפלישה של של הבבלים הייתה וסלית של ממלכת ישראל. ממלכת ישראל שנמצאת צפונה, היא שולטת על אדום, אדום שלט, היא וסלית של ממלכת ישראל. זאת אומרת, יהודה ואדום היו וסליות של ממלכת ישראל. ויר מלך, עכשיו יש לנו את הסיפור, בספר מלכים, משקף איזושהי פחות או יותר מציאות היסטורית של מלחמה. ויר מלך מואב, כי חזק ממנו המלחמה, זאת אומרת שהוא הולך להפסיד את המלחמה, ויקח איתו 700 איש שולף חרב, כן? צבא שלם, להבקיע את הווסלית של ישראל, את מלך אדום. זאת אומרת, יש קואליציה בין ישראל, יהודה, ישראל ואדום, נגד מואב. ולא יכלו. זאת אומרת, המואבים לא הצליחו להכניע את האויב הזה של ישראלים ואדומים. אז מה קרה? ויקח מלך מואב את בנו, בכורו, זה שאמור להיות יורש העצר, אשר ימלוך תחתיו, ויעלהו עולה על החומה, כדי שכולם יראו, כדי שכולם יראו, עלה אותו על החומה, ומה קרה? זה עבד. לא יאומן. זאת אומרת, האל של מואב הצליח להכניע את האל של ישראל ואדום. והיא קצב גדול על ישראל, ויסעו מעלה וישובו לארץ. האל של מואב כמוש ניצח את האל יהוה של ישראל ואדום. זה מה שכתוב. איך? תמיד כשיש מלחמה, מלחמה זה, זאת אומרת, מלחמה זה לא אני ניצח, לא הצבא ניצח, זה האל. כאן מדובר על העניין של אלים. למי הוא מגיש את בנו בכורו? לאל. ואז כמובן, היה קצב גדול. זאת אומרת, עצם העובדה שהוא הגיש קורבן אדם לאל שלו, זה עבד. יותר מזעזע מזה אני לא יכול לראות, ואף אחד לא מחק, אף אחד לא מחק את הטקסט, את הטקסט הזה. ועכשיו אנחנו עוברים לחטיבה חדשה, אנחנו עוברים עכשיו לצד הארכיאולוגי. הזכרתי לכם את קונטילת אג'רוד, ושנקראת היום חורבת תימן. יש לכם את השם יוד, הווה ובאותיות עבריות עתיקות, ויש לכם קטע מתוך הפיתוס, שאותו כלי קיבול גדול שעליו נמצאה הכתובת. הנה, חוץ מהכתובת יש לנו גם כתובת שכמעט אתם לא רואים אותה כאן, היא שם למעלה, ויש לנו ציור שכמעט ולא רואים אותו, אבל אנחנו נראה אותו יותר טוב, יותר טוב כאן. הנה הציור, אבל נחזור לכתובת ומה כתוב באותה כתובת. אמור ליוהליו, יוהליו, זה יא, זה השם, זה המרכיב התיאופורי, וליו עשה, יו גם כן זה יהוה עשה, ולעוד בן אדם, בירכתי אתכם
בשם או ליהווה שומרון ולאשר אתה הוא ולאשר אותו. זאת אומרת, זה ברכה, בברכה הרגילה באותה תקופה שנכתבו הטקסטים האלה, הנוסח שלה הייתה לברך בן אדם בשם יהווה ואשר אתו, כדבר מובן וטבעי ביותר בת זוגו. עוד קטע בפיתוס שני, ליהווה התימני, זאת אומרת הדרומי, או ששייך לאזור שנקרא תימן, ולאשר אתה הוא, לאשר אתו, כל אשר ישאל מאיש חנן, ונתן לו יהו, הצורה המקוצרת, כלבבו, זה ברכה. כן? אתם רואים טקסטים חוץ מקראיים, שמדברים על יהווה, על אשר אתו, ועל האזכור של האזור הגיאוגרפי שכבר ראינו, של, של תימן. ויש לנו עכשיו את הציור הזה, שגם כן הטריד הרבה מאוד את החוקרים. יש פה חיות, נתעלם מהם בשלב זה, אבל יש שתי דמויות מרכזיות, ויש לנו עוד דמות שלישית יותר קטנה, יושבת על כיסא, וכיוון שהכתובת למעלה כתוב ליהווה ואשר אתו, אז מיד חושבים, הנה אישה, זה כנראה היא, אבל אנחנו יודעים שאשרה לא ידע לנגן, או לא קשורה לסיפור של נגינה, היא קשורה יותר לפריון, היא יותר אישה עבור, אלא עבור נשים, לכן זה לא מסתדר שזאת אשרה. לעומת זה יש לנו דמות אחת גדולה, דמות אחת יותר קטנה עם שדיים, אז זאת האישה וזה הגבר, זה יהווה וזה אשרתו. אבל נכון. אבל נכון. ואז יש לנו בעיה, מה עושים עם זה? ואז באו כל מיני תירוצים וסיפורים, ומישהו אמר, בסדר, ומישהו בא וחמד לצון, ושם, לא רצים. התשובה לדעתי היא פשוטה, אלה חיות, יש להם דמות של חיה, האלבס אולי, ממצרים, יש להם גוף של בן אדם, אבל פנים של חיה, וזנב, שניהם עם זנבות, אישה וגבר, זאת אומרת, יהווה ואשרתו, זה מה שכתוב למעלה, זה הפירוש שאני יכול לתת לציור הזה, שעליו כתוב הברכה ליהווה ואשרתו, וגם יש לנו בפעם הראשונה בצורה ויזואלית גרפית, דמות של יהווה ודמות של אשרה, כחיות או כמשהו היברידי, שהוא שילוב של חיה ושל גוף של בן אדם. לפעמים זה ההפך, הפנים של חיה והגוף של בדרך כלל הפנים של בן אדם והגוף של חיה. פה יש לנו את זה הפוך, הנה זה ביותר גדול. הנה האלבס שמאוד אומרים שהפנים שלו דומים לפנים שראינו קודם, וכאן יש לנו אזכור, זאת אומרת, אם היינו רואים רק את זה, לא היינו מבינים. איזשהו עץ מסוגנן עם איילים מסביב ומעל חיה, מה יכול להיות, אריה או משהו כזה, אבל מרוב זה שיש לנו דוגמאות מהסוג הזה, אנחנו יודעים שהעץ המסוגנן הזה מסמל את האשרה. גם בטקסטים המקראיים מוזכר תמיד שהאשרה עשויה מעץ. שאפשר לשרוף אותה וכך הלאה. תכף נראה הלאה. זה באותו מקום מין משהו שלא בלתי מובן, מין סוג של תהלוכה, לא ברור כל כך. סגנון פוסט-מודרני, לא? לארי אברמסון. עוד מקום נוסף, חירבת אלקום, גם שמה, כמעט באותה תקופה, מאותה תקופה, יש לנו כתובת, הנה היא, מפוענחת, ואנחנו נקרא אותה אוריה הוא, אוריה הוא, האל שמאיר, השר, זאת אומרת, הבן אדם חשוב על קברו כתבו, כתב את הדבר הזה, ברוך אוריה הוא ליהווה נוצרי ששומר עליי, ולאשר אתה הוא, ולאשר אתו, יהווה ואשר אתו, עוד פעם, אי אפשר להתעלם מזה, הושאלו לאוריהו. פה דוגמה יפה מאוד שחקרה אותה הרבה תלה יורנן. כאן פולחני, אולי לקטורת, שגם כן נשפח עליו הרבה דיו,
ואנחנו נראה איך הוא בנוי, אתם רואים אותו יותר טוב בקטע הזה, אפשר לראות את הצדדים השונים שלו, ואפשר לחלק אותו לקומות, יש בו ארבע קומות, אלה שתי הקומות העליונות, ואלה שתי הקומות התחתונות, נחזור לזה כי זה יהיה יותר ברור. אתם רואים בעליון משהו שלא ראינו עד עכשיו, אבל מוכר לנו מאוד, בשפע, בכמויות אדירות של אזכורים ויזואליים. אנחנו רואים למעלה למעלה, אנחנו רואים סוס וגלגל החמה. גלגל החמה זה האל שמש, האל שמש. תמיד האל שמש קשור לסוסים ולמרכבות, ויש לנו גם סוס. זאת אומרת, יש כאן איזה אל מיוצג על ידי, על ידי גלגל החמה, האל שמש. אתם יודעים מה שלא אמרתי עד עכשיו, יש הרבה אלים, זה נכון. יש לנו את אל ואת יהוה, ויש לנו את יהוה ואת בעל. באיזשהו שלב, אנחנו כאילו עושים סדר ומחלקים אותם ושמים את זה בצד ואת זה כאן וזה ימינה וזה שמאלה, אבל בשביל האדם הפשוט באותה תקופה, בתקופת המקרא, האלים האלה התלכדו לאל אחד. התלכדו לאל אחד. בשבילם התכונות של בעל והתכונות של יהוה זה בדיוק אותו דבר, אל הרעם והגשם. אם צריך שירד גשם, יהוה או בעל יש להם פחות או יותר אותן תכונות. אל עליון, אל זה תמיד אחד יושב לא מלחמה. הוא יושב בשקט כמו איזה זקן עם בגדים לבנים וזקן, משהו, אני מגזים. לעומת יהוה שהוא יהוה צבאות, מלחמות, מוציאים אותו למלחמה וכך הלאה, וגם אשרה אל הפריון, עכשיו לך כשאתה רואה איזה דמות נשית עם שדיים, אז זה אשרה, זה ענת, זה, אמנם יודעים שענת זה אלת המלחמה גם, אבל יכולה להיות גם אלת הפריון, וזה לא כמו במוזיאונים שיש לנו איזושהי דמות ומתחת לזה כותבים לנו אשרה, יהוה, בעל, אנחנו רק יכולים לדמיין לעצמנו על פי כל מיני, זה מה שקורה פה, יש לנו כאן את איזושהי דמות, איזושהי אזכור של גרפי ויזואלי של אל, מתחת יש לנו אותו עץ מסוגנן, שמתם לב? אותו עץ מסוגנן שהנה, עם שני האיילים, גם כן אנחנו יודעים, כיוון שיש לנו הרבה מאוד אזכורים ויזואליים, היכרויות ויזואליות מהסוג הזה, אנחנו יודעים שזאת אשרה, ואחר כך יש לנו שני חיות היברידיות, חיה מקונפת משני הצדדים ובאמצע כלום. הכלום הזה יעסיק אותנו הרבה מאוד. ולמטה שוב דמות נשית, דמות נשית עם שדיים, אלת כנראה אשרה. ובכן יש לנו גבר אישה, רק אישה. זאת אומרת אל אלה, רק אלה. אז ההנחה היא שכאילו אמור להיות שם דמות של אל. ואז פצצה. מטינגר ואחריו אחרים, פרחי הבק, אומרים, זה הרק הקדוש. זה הוכחה, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, רק. אפילו בשנות ה-70 באומנות אני לא מכיר איזושהי דרגת הפשטה שהרק הופך, האין הופך ליש בצורה כל כך מדהימה, אפילו כשרואים הכיסא הרק, אז תמיד כאילו הכיסא אמור להיות בכל זאת משהו שיושבים עליו, ושאפשר לשים, פה לא, הרק הקדוש, האין שהוא היש. היש, אני חושב שזאת שטות אחת גמורה, כיוון שאין כאן, בכלל במקרא אין הפשטה. גם כשרוצים להגיד כעס, אז אומרים את האב, כשרוצים כוח, אז זה הזרוע, כשרוצים להגיד שכל, כשרוצים להגיד רגש, לא. זה השכל. אפילו בעברית מודרנית, שימו לב, זה לא שים רגש, שים את השכל. לכן זה עוד מהמקרא, העניין של הלב זה, הלב זה השכל. ובכן, לא הייתה הפשטה. שנית, אנחנו יודעים שהתירוך בערך של הדבר הזה הוא של מאה עשירית,
מהעשירית עד עד ליושיהו והרפורמה של יושיהו ב-622, זה מרחק אדיר. אם בכלל כאילו, זה לא ייתכן שכבר הייתה איזושהי הפשטה עד כדי כך באותה תקופה. ואם הפשטה, אז למה רק יהווה? כאילו, למה לא אחרים? למה לא אל השמש ולמה לא אשרה? אם הפשטה, אז כולם, למה רק זה? אז שואלים אותי, אז נו, אז למה יש חור? זה כמו כשהיינו ילדים קטנים. אז היו אומרים, ארבעה פילים נכנסים לפולקסווגן, מי נוהג? זה שיש לו רישיון. אז החור הזה, זה כאן לקטורת, שם מכניסים את היד בשביל לשים את הקטורת. ככה נראה לי הדבר שנראה לי הגיוני ביותר. אני לא יודע אם תלי תסכים איתי. והנה עוד, זה נמצא לאחרונה בתל קייפה בעמק האלה. אפשר גם פה להגיד, אין, הקדוש. לא, שם היה פסל או פסלון כזה שכנראה היה במקומות האלה, ולא נמצאו. גם כשאנחנו רואים את אל הרעם, בעל או יהווה עם היד ככה, לא שהוא אומר משהו במועל ידי, לא, משהו ביד, רק שזה נפל. ואז כן. הנה הכיסא הריק, מצאו כיסא ריק ואמרו, הנה, רק כיסא האלוהים הוא מופשט, אבל אנחנו תמיד רואים גם כמו בצד ימין, שתמיד יש מישהו שיושב עליו, ואם יש כיסא שהוא ריק, כנראה שהיה עליו משהו שהלך לאיבוד, כתובת שמזכירה את יהווה בחיר בית לי. יהווה אלוהי כל הארץ, הרי יהודה לא, לאלוהי ירושלים. פעם ראשונה שאנחנו רואים זיהוי בין יהווה לירושלים, זה לא תמיד היה. זה נמצא עם יהווה, עם השם יהו בתוניסיה. אבל זה הרבה יותר מאוחר, בספקס בתוניסיה, הרבה יותר מאוחר. ובכן אומרים לי בהרצאות כאלה, למה אתה אומר את יהווה? אסור להגיד את שם המפורש. לא תישא את שם יהווה אלוהיך לשווא. אז למה אתה אומר? למה? למה כתוב בעצם, למה הדיבר הזה שהוא למעשה הדיבר השני, הכי השני או השלישי? השני אני חושב. לא, נשאל את השאלה למה חותר מי שכתב הדבר החשוב הזה, בעיקר לשבועות שקר, זאת אומרת, אני, היום אנחנו נשבע לך באמא שלי, אבל אפשר, אנשים נשבעים לפעמים, נשבע לך באלוהים. אז זה עוד מילא בצורת דיבור, אבל כשנשבעים בבית משפט או משהו כזה, אז זה חמור, כמובן זה לשווא, או יותר מאשר לשווא. כי הייתה שבועה באמת בתקופת המלוכה, שאנחנו רואים אותה הרבה, שאומרים חי יהווה, יחיה יהווה אם אני אומר כך וכך. גם אנחנו יודעים מטקסטים אחרים שאסור לעשות את השימוש בשם יהווה לצרכים מגיים, כי המגיה הייתה מאוד נפוצה בכל המדינות האלה, בכל האזור. ולעשות שימוש גם אפילו בתקופה רומית יוונית, השתמשו היוונים רומים בקירנאיקה בשם יהווה, בגלל שזה אקזוטי. וגם שם במזרח השם של אולי זה מאוד חשוב, זה כמו הווירוסים במחשב, אם אתה לא יודע על קיומו של הווירוס אז אתה לא יכול להילחם נגדו, אז ידעו לי לעשות שימוש גם בשמות כאלה לצרכים. עד היום בקמאות עושים שימוש בשם של אלוהים ללחשים, קמאות. אני חושב שבעיקר גם בנוסף לכל מה שאמרתי, לא תעשה שימוש של זילות. כתב לי מישהו פעם, כותבת לי מישהו, אני לוקחת מחר את הילדים ללונה פארק עם, בעזרת השם. אז כתבתי לה, לא תשאי את שם אלוהיך לשווא. מה את מכניסה? ברוך השם, בעזרת השם. גם צריך, גם שצריך, גם שלא צריך. גם שלחתי את זה לאנשים דתיים וכתבו לי אחר כך, אתה צודק.
משהו שמצאתי מעניין בשיר השירים. אתם יודעים, שיר השירים יש בו, נראה לנו מאוד פשוט ומאוד יפה והכל. זה אנתולוגיה של שירים שנכתבו בתקופות שונות, שאחר כך מישהו בנה איזושהי קתדרלה, איזה משהו, אופרה עם כל השירים שהדביק אחד לשני. אבל יש בו הרבה רמזים מוזרים שלפעמים מזהים אותם, לפעמים לא מזהים אותם. למשל, יש כמה דברים שעושים לעג, כמה שירים שעושים לעג לשלמה, שיר השירים אשר לשלמה. ומצאתי, השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באלות השדה, אם תאירו ואם תראו את האבד שנחפץ. עוד פעם, כשנשבעים, אני יודע שנשבעים באמא שלי, לא נשבעים בצבאות, צבעים או באלות השדה. מה הולך פה? אז... סליחה? בדיוק, אתה קלטת כל הכבוד, אז זה, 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 זה משחק מילים שהמחבר מצא לנכון להכניס. אלוהי צבאות או יהווה צבאות ואל שדי, אלות השדה, אל שדי, הוא נשבע בעצם באלוהים. עכשיו אני עובר לחטיבה נוספת שבה אני אראה לכם כמה טקסטים שמדברים בפירוש על צלם אלוהים, תמונה, פסל, בניגוד למה שכתוב בספר שמות, שלא תעשה לך פסל ולא תמונה בצורה קטגורית. אנחנו רואים מצב לגמרי שונה. אנוכי יהווה אלוהיך אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים מבית עבדים. זה ההקדמה ללא יהיה לך אלוהים אחרים. אוקיי, לא תעשה לך פסל, כל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת, אשר במים מתחת, לא שתשתחווה להם, וכך הלאה. ויש לנו את הטקסט, אחד מהטקסטים היפים גם כן בבראשית, ויברא אלוהים ברבים את האדם. עכשיו איך אנחנו יודעים איך המראה של אלוהים? הוא אומר לנו, הוא בנה את האדם בצלמו. אם אנחנו יודעים איך נראה האדם, אנחנו יכולים לדעת איך נראה אלוהים. הוא נראה כמו בן אדם. זה לא תמיד היה ככה, אגב, כפי שאנחנו נראה ב... ב, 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 תכף, ויברא אלוהים את האדם בצלמו. אם לא הבנת, בצלם אלוהים בנה, ברא אותו, ברא את האדם. זאת אומרת, עוד פעם, אני יודע מה אני אומר. אלוהים ואדם, יש להם אותו צלם, אותה דמות. וכאן הפצצה, זכר ונקבה, ברא אותם. הוא נראה גם כמו זכר, גם כמו נקבה. אם לא, לא היה מוסיף את זה. זאת אומרת, עוד פעם, אנחנו, אסור לנו לזלזל באינטליגנציה של מי שכותב. אם הוא כתב את זה, הוא ידע מה שהוא כותב. ובכן, כאן יש לנו אזכורים שאני לא אכנס אליהם, שאלוהים מדבר בשפת נקבה, הוא יולד, הוא נכנס להיריון והוא יולד, והוא ממש מרחם, בטנה, אלוהים כאישה. ועכשיו טקסט מאוד מעניין, אני חייב לקרוא אותו, ספר דברים, אותו ספר של הרפורמה הפולחנית של יאשיהו. שימו לב למה שכתוב, ותרכבון ותעמדון תחת, הוא מדבר על העם שנמצא בהר סיני ומחכה לתיאופניה, להתגלות של אלוהים, ותעמדון תחת ההר, וההר בוער, לא מים ונוזלים כפי שראינו קודם בשירת דבורה, אלא אש, בוער באש עד לב השמיים, חושך, ענן וערפל, הכל אש, וידבר יהווה אליכם מתוך האש. עכשיו אומר הכותב, רוצה להגיד לנו משהו מאוד חשוב, ואומר לנו, כל דברים אתם שומעים. ותמונה, אינכם רואים זולתי קול. את התמונה כן, את הסאונד לא. תמונה כן, אבל הרי הייתם אבל אתם הייתם, תמונה לא, סאונד כן, זאת אומרת, הכל כן, אבל הוא מדבר לאנשים שהיו שם. מה אתה מספר לי סיפורים? הייתי שם. אבל הוא אומר, לא, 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 לא. לא ראיתם תמונה, שמעתם רק את הכל. אוקיי. אוקיי. ועשיתם, כי לא, והוא מדגיש עוד פעם, זה לא מקרי, כאילו כתב את זה כלאחר יד. וכי לא ראיתם תמונה ביום בו דיבר יהווה אליכם בחורב בסיני מתוך האש. פן, עכשיו בא ההסבר, למה הוא אומר לנו את כל זה, ובהדגשה כזאת, פן, כדי שלא תשתחוו ועשיתם לכם פסל ותמונה, פסול,
כל סמל, אפילו סמל של, של פסל, ותבנית זכר או נקבה, שימו לב, תבנית זכר או נקבה, כיוון שהוא ידע, הכותב, שיש אל בצורת זכר ואל, ואלה בצורת נקבה. תבנית כל בהמה, הוא ידע שיש אלים בצורת חיה, אשר, אשר בארץ, ותבנית כל ציפור, הוא ידע שיש גם בצורה של, של מכונף, אשר תעוף בשמיים, תבנית כל רמש, רמש זה מישהו שנחש, השרפים, נחש מכונף, הוא ידע את כל הדברים האלה, בגלל זה הוא מזכיר אותם, תבנית כל רמש, תבנית כל דגה, גם זה קיים, במים מתחת לארץ, ופן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש. עוד משהו שצריך להיזהר בו, שמש זה אל, זה אל השמש, וירח, סין, אל, וכוכבים, צבא השמיים, זה אלים, כל זה, זה, כל התיאור הזה זה תיאור של האלים שהיו קיימים, לגיטימיים, אבל לא הוא יוצא נגדם, כן? צבא השמיים, ונידחת והשתחוות עליהם, ועבדתם אשר חלק יהווה אלוהיך אותם לכל העמים, תחת כל השמיים הוא נתן לאחרים, לך לא. אבל מצד שני, באותו פרק, באותו ספר, זה דברים ד' וזה דברים ב', ופתאום הוא כותב, פנים אל פנים דיבר עמכם בהר מתוך משה, זאת אומרת, ראיתם את הפנים שלו. בניגוד למה שכתוב בקטע, הקודם, ולא רק זה, אנחנו נראה את הפנים אל פנים הזה בשפע, אנחנו נעבור על זה. אנחנו נראה למשל, ישעיהו בן אמוץ מתקופתו של עוזיהו חזקיהו, לא ישעיהו השלישי בתקופה הפרסית, שאומר לנו דבר כזה, ושימו לב לנוסח, בשנת מותו של המלך עוזיהו, ואראה, ראה, את אדוני, יושב על כיסא רם וניסה, הוא לא מדמיין, הוא לא אומר אני חולם, אני מפנטז, הוא ראה וניסה ושולב מלאים את ההיכל. הוא נמצא בתוך ההיכל, בתוך בית המקדש. שרפים עומדים ממעל, נחשים מכונפים. הוא מתאר, הוא רואה דברים מדויקים. שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, לא חשוב, ושתיים יחסה. וקרא עכשיו, הוא רואה את האנשים שמסביב, ששרים. ואומרים משהו מקהלתי כזה, קדוש, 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 מין שירת מקהלה, יהווה צבאות מלוא כל הארץ כבודו. הוא רואה את התמונה ורואה את המקהלה או את הקריאה שהוא שומע לידו. עוד פעם ישעיהו, וינועו אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן, הבית זה בית המקדש, ויאמר, אוי לי כי נדמתי כי תמי שפתיים אנוכי, אני מפחד מה שעשיתי, ובתוך תמי שפתיים אנוכי יושב, למה? כי את המלך, מלך, כמו מלך, יהווה צבאות, ראו, ראו עיניי. אם הוא לא היה רוצה להגיד ראו, לא היה אומר. חלמתי, חשבתי, פינטזתי, ראו עיניי. והטקסטים המקראיים מלאים בחג הסוכות. כולם עכשיו באים לראות את אלוהים, בעיניים. בחג הסוכות בבוא כל ישראל לראות את פני יהווה אלוהיך. את פני, את הפנים של יהווה אלוהיך. תודה. ואם זה לא היה ברור, כן, קיפתה. ואם זה לא היה ברור, אז חוזרים על זה בווריאציות שונות באותו ספר דברים. שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכוכה את פני יהוה. הם באים לעלייה לרגל ורואים פסל. מי אמר? לא הייתי. כן, אבל לא היה ניקוד כשהם כתבו את הטקסטים האלה, זה אלף שנה כמעט לאחר מכן, אולי. כן, זה מישהו שניקד, אבל לדעתי הייתה הכוונה ברורה, זה לראות, לא להיראות, ואין גם כן.
ולא ולא קם נביא עוד בישראל כמו שאשר ידעו ידעו יהוה פנים אל פנים. עוד פעם העניין של לראות, וידבר אדוני אל משה פנים אל פנים, לא יקרא את הכל. אוקיי, נמשיך עוד הלאה. ויקרא יעקב שם המקום הזה פניאל, ראינו את זה. היה לי איזה משהו יותר מפוצץ. כן, וחנה, חנה אמו של שמואל, שהקדישה אותו לבעלה. עד יגמל הנער והבאתי אותו ונראה את פני, הבאתי אותו ונראה את פני יהוה, היא והבן שלה יראו את הפנים של יהוה. שמואל וחנה אמו לא רק רואים את פני יהוה, אלא גם משתחווים שם, משתחווים שם ליהוה. הנה עוד טקסט של מיכיהו בן אימלה, ראינו אותו כבר. עמוס, אחד מהנביאים של המאה השמינית, הוא אומר, ראיתי את אדוני ניצב על המזבח. לא חלום ולא, אני בצדק אחזה פניך, תהילים אשבעה, בהקיץ תמונתך, בדיוק הוא משתמש באותן מילים אסורות מספר שמות, צמאה נפשי כמה לך בשרי, כן בקודש חזיתיך לראות עוזך וגבורך, צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי אבוא ואראה אותך ואראה את פני אלוהים. הדוגמאות הן רבות ביותר, אני לא אקרא את הסיפור של גדעון גם כן שראה את אלוהים, ולא את המלאך, ולא את הקטעים מספר יחזקאל שתיאורים פלסטיים ביותר על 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 מה שהוא רואה בבית המקדש. פה יש את העניין של התהלוכה, והטקסטים קצת יותר מורכבים, קצת יותר קשים. ראו הליכותיך, זאת אומרת כשאתה הולך, אומרים על יהוה, רואים אותך הליכותיך אלוהים, אלוהים הולך, הליכות של אלים, מלכים, מלכים בקודש, מלכים של בית המקדש, קידמו שרים, זאת אומרת יש, הוא הולך, ויש שרים מלווים את המלך, את יהוה, ומנגנים, ועלמות, ומתותופפות, סצנה מורכבת שלמה של יהוה הולך בתהלוכה כדי להיכנס לבית המקדש. צדק ומשפט לפי אוגרית גם כן זה אלים, מכון כסאך, חסד ואמת יקדמו פניך, מלווים אותך, אשרי העם יודעי תרועה, זאת אומרת התרועה זה כשמלך או יהוה במקרה זה נכנס או יוצא, יהוה באור פניך יהלכון כשהוא נכנס, והכל מתהילים זה שירים ששרים לכבוד התהלוכה הזאת, כל העמים תיקו כף, מחיאות כפיים, מישהו נכנס, הריעו לאלוהים בכל רינה, קבלו אותו, כי יהוה עליון נורא, מלך גדול על כל הארץ, עלה אלוהים בתרועה חצוצרות, יהוה בכל שופר, זמרו זמרים, אלוהים זמרו זמרו למלכנו, כמו מלך שנכנס לארמון שלו, כי מלך על כל הארץ אלוהים, זמרו משכיל, מלך אלוהים על גויים, אלוהים יושב על כיסא קודשו, הגיע למקום שהוא צריך להיות, אחרי שהוציאו אותו כנראה לצורכי מלחמה. כל העמים תיקו כף, קראנו, כנראה מצחן בעיניי יותר מדי, הכפלתי את זה. סאוש, עוד שיר, עוד מזמור תהילים יוצא מהכלל, המחבר, המשורר פונה לשערים של בית המקדש, אומר להם, סאוש, תתרוממו, סאוש שערים ראשיכם. סאוש, והנה סאו פתחי העולם, ואתם תפתחו משהו, עולם שלם, ויבוא מלך הכבוד. מלך אנחנו יודעים מה זה, כבוד אנחנו יודעים מה זה, מלך הכבוד זה צירוף יחידאי במקרא, איך נדע מה זה? נקרא בהמשך. מי זה מלך הכבוד? זה צורה רטורית, שאלה רטורית, כדי להדגיש את מה שהוא עומד להגיד לנו, יהוה עזוז וגיבור, יהוה גיבור מלחמה, הוא יצא כנראה בשביל לצורכי מלחמה, ועכשיו הוא נכנס שוב, יש פה מקהלה כנראה, צד אחד עונה, אומר סאו שערים ראשיכם, צד שני עכשיו אומר סאו שערים ראשיכם, כמעט אותו דבר, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד? יהוה צבאות ומלך הכבוד, סלע.
יש פה גם את העניין של של הפולחן המשפחתי, כמו בל"ג בעומר, אינך רואה, זה ירמיהו, מה הם עושים, מה העם הזה עושה בערי יהודה ובחוצות ירושלים ובתל אביב ובמקומות אחרים. הבנים מלקטים עצים, האבות מבארים את האש, והנשים לשות את הבצק, לעשות עוגות למלכת השמיים, והסך נסכים לאלוהים אחרים. זה ירמיהו אומר, זה מה שהיה עד סוף המלאכה, אחרי הרפורמה של יאשיהו. והנה כנראה דמויות של אשרה, תמיד עם ההבלטה של השדיים, בשביל להגיד זה אלת הפריון. ואנחנו נראה עוד אזכורים ויזואליים רבים, המצבות שהיו חלק מהפולחן. הטרפים אני לא אכנס יותר מדי, אבל זה היה דברים לגיטימיים לפי הטקסטים האלה, ולא דברים שליליים. נחש הנחושת, חזקיהו, אחד מהמלכים אגב הכי עלובים יחד עם יאשיהו של התנ"ך, הם סיכנו את עמם בצורה מחפירה, וגם מותו של יאשיהו היה בהתאם. ואותו חזקיהו פשוט מצפצף על משה וחיטט את נחש הנחושת אשר עשה משה. שימו לב, כעד הימים ההמה היו בני ישראל מקטרים, נותנים כתורת לנחש הנחושת, ויקרא לו נחושתן. מצד ימין יש לכם פסל שעשו הירדנים, נדמה לי בהר נבו, סמל של נחש הנחושת. זה הטקסט של משה שהוא ביקש לבנות את נחש הנחושת, שחזקיהו התעלל בו. יש לכם פה שרפים, הנחשים המחונפים. יש לנו כאן דמויות של אל בצורת אל או יהוה. אמרתי לכם שסינקרטיזם, התלכדות של אלוהויות, אל ויהוה היום בשבילנו זה אותו דבר, גם בעל בזמנו זה אותו דבר. הנה בברונזה, עגל או שור, הנה אל השערה ביד. ואני אסיים רק עם טקסט אחרון, שהוא מהתקופה הפרסית. האל, אתם יודעים שיש אל בשם מוזר מאוד שנקרא אל בית אל. אל בית אל, למשל, יש לנו ענת בית אל, או בית אל שרעצר. זאת אומרת, זה מרכיב תיאופורי, לא אל, אלא בית אל. ואני אסיים, אמרתי, אשם בית אל. אוקיי, אני אסיים עם טקסט של זכריה, מאוד יפה, שאומר לנו אספקט חדש לחלוטין של הדמות הוויזואלית, הפלסטית של יהוה. אגב, היו בכל תקופת המלוכה, בעיקר בתקופה המאוחרת, לפי תלה יורנן, הדמות של יהוה בצורת בן אדם, רואים אותה פחות ורואים יותר, דברים יותר סמליים. למשל, רואים את יהוה בצורת גלגל החמה על המון ידיות של קדים. אתם יודעים אגב ש... כן... זה משפט שרציתי להגיד אותו. המונותאיזם, כפי שאתם רואים, לא היה כל כך מונותאיסטי כפי שאנחנו רואים. גם הפוליתאיזם לא היה כל כך פוליתאיסטי. גם בבבל, במצרים, בעיקר בבבל, מרדוך למשל, יש לנו טקסט מאוד מפורש שאומר לנו, יש 50 אלים מסביב למרדוך. אבל בעצם זה לא אלים אחרים, כולם זה מרדוך. זאת אומרת, יש איזו התלכדות של אלים בתוך דמות אחת. כך קרה גם אצלנו לגבי יהוה ואל. ואני עובר לטקסט האחרון, ובזה אני אסיים, כי אומרים לי לסיים. טקסט של, שאמרתי, בתקופה הפרסית. אתם יודעים שכל אלה ששלטו בממלכת ישראל ויהודה, יש עליהם קללות ונראים רע מאוד. המצרים, אתם יודעים, פרעה וכל הדברים האלה, השורים, הבבלים, כולם רעים ביותר, חוץ מ
הפרסים. הפרסים, רק דברים טובים עליהם. אפילו המלך הפרסי, הוא המשיח, כורש. כי למה? מפחדים, זה באותה תקופה, נכתבו חלק באותה, העריכה של הטקסטים, נכתבו באותה תקופה, מה יעשו? אז זכריה זה בתקופה, אחר כך, זה בתקופה הפרסית, אחת האחרונים, אני קורא לכם יחד את הטקסט, כי הוא מאוד יפה, בזה כדאי לסיים. וישוב המלאך הדובר בי, ויעירני, העיר אותי, זאת אומרת, ישנתי. כאיש אשר יאור משנתו, זאת אומרת, גם ישן, אבל, גם ער, אבל כמעט ישן, בין לבין, כן? כן? ויומר אליי, המלאך, עכשיו זה לא אלוהים, כמו שבתקופת משה, כמו חבר שלי, אלוהים אמר למשה, משה אמר לאלוהים, כמו שני שכנים. פה לא, זה הרבה, התקדמנו עם הזמן, אנחנו נמצאים בתקופה הפרסית, לא נעים כבר לדבר על זה שהוא מדבר עם אלוהים, אלא המלאך, השליח של אלוהים. מלאך זה לא אחד עם כנפיים, זה פשוט שליח של אלוהים. וישוב מלאך הדובר בי ויראני כאיש אשר יאור משנתו, ויאמר אליי, שאלה, מה אתה רואה? אתם זוכרים את השאלות של משה? מה אתה רואה? שאלה, בעצם יכול היה להגיד לו בדיוק מראש, אבל יש שאלה רטורית. מה המלאך אומר לזכריה, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי והנה מנורת זהב כולה, מנורה, אנחנו משער טיטוס יכולים לתאר לעצמנו איך היא נראית, כי לא תמיד זה היה אותה מנורה, אבל נניח מנורה מהסוג הזה, כולה וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה, ושניים זיתים, ושניים זיתים, עצים, עצי זית או ענפי זית, אחד מימין הגולה ואחד משמאלה. סמל של מדינת ישראל, אתם זוכרים? ואן ואומר אל המלאך הדובר בי, מה זה? מה אלה אדוני? מדבר אליו בצורה מאוד נימוסית, ויען המלאך הדובר בי, ויאמר, הלא ידעת מה הם האלה, ואומר לו אדוני, ויען, ויאמר אליי למור, זה דבר אדוני אל זרובבל, זרובבל אנחנו יודעים מזה, זה מזרע המלוכה, יחד עם שש בצר, ששינו את שמם לאנגלית, לבבלית, כבר לא שמות זרובבל, שש בצר, שמות לא, הייתה אסימילציה, למור, לא בחיל ולא בכוח, כי ברוחי אמר אדוני צבאות, זה תקוע לנו בצורה, אם אתם שמים לב, אתם רואים, ויען המלאך ויאמר אליי, בכחול, הנה חוזר על עצמו, ויאמר אליי למור, הלא ידעת, זה מראה לנו שמישהו תקע משהו באמצע, שלא שייך, לא שייך לעניין, נתעלם ממנו, כאילו לא קראנו את זה עד מה אלה אדוני, ואז אנחנו חוזרים, והי דבר אדוני יהווה אליי למור, שבעה אלה הם העיניים, אתם זוכרים את שבעת הקנים בקצה שלהם? זה העיניים של יהווה, אי אפשר לא לקרוא את זה, זה העיניים של יהווה, הם משוטטים, הם מסתכלים על כל מה שקורה בארץ, ואין ואומר אליו, מה שני הזיתים האלה על ימין המנורה ועל שמאלה? ואן שנית ואומר אליו, זאת אומרת כאילו לא מספיק לנו שהשאלה הייתה נשאלה, אבל עכשיו אני שואל אותה עוד פעם, מה שתי השיבולים האלה אשר ביד שני צנטרות הזהב המריקים עליהם זהב? ויאמר אליי למור עוד פעם, הלא ידעת, אלה שני בני היצהר העומדים על אדון כל הארץ. מי זה המנורה? אלוהים, עכשיו אי אפשר כבר היה לשים פסל, קודם כל חזרו, מצאו את הסופרים שכתבו את הטקסטים האלה כשחזרו, הצולה כשחזרה, או חלק מהצולה כשחזרה, מצאו ארץ שוממה, בקושי הצליחו לבנות איזה בית יהווה עלוב, פסלים כבר לא היו, מה היה מנורה, וזה, המנורה הזאת, זה בשבילכם אלוהים, והקצה שלה זה העיניים שלה, תודה רבה לכם.
הממלכה המאוחדת, אין לה שם, אם שמתם לב. זה ממלכה שאין לה שם. אומרים לנו שמלך יהודאי, דוד, שיש לנו אזכורים אפילו חוץ מקראיים על קיומו, לא בעצם על קיומו של המלך, על קיומה של ממלכה, של שושלת. בבית, בתל דן מצאנו אזכור לשם של, בעצם יש לנו כמה מקרים כאלה שהממלכה נקראת על שם אבי השושלת, כמו שאומרים, במקום להגיד ממלכת ישראל אומרים בית עומרי, במקרה זה גם יהודה, בית דוד. אין ספק שהיה מלך בשם דוד שהוא אבי השושלת. ההיגיון אומר שאין לנו סיבה לפקפק בזה, כמו שאין לנו סיבה לדעתי לפקפק, למרות כל מיני אנשים שלא מסכימים עם זה, שישו היה דמות היסטורית, שהיה קיים בן אדם כזה, אבל אנחנו לא יודעים עליו כלום, כי מה שנכתב עליו זה אנשים שלא הכירו אותו, ואין לנו שום עדות שהדברים אכן יכולים להיות נכונים. הדבר היחידי הכי קרוב לגבי ישו זה האגרות של פאולוס, והאגרות של פאולוס והשאר כתבי הבשורה האחרים מתבססים על האגרות של פאולוס. אם אתה תיקח למשל הרבה טקסטים של ספר מלכים, אתה תראה שמלך יהודה היה חייב, כמו יהושפט, היה חייב לצאת למלחמה עם מלך ישראל בגלל שהוא היה כפוף אליו. עכשיו אתה אומר בעצם, איך זה מסתדר לי עם הממלכה המפוארת הזאת של בתקופת דוד ושלמה? אז אנחנו היום יודעים שלא רק שאנחנו לא יודעים שום דבר על ממלכה גדולה כזאת, אלא אנחנו יודעים בפירוש שזה לא יכול היה להיות ממלכה כזאת. למה? א', בגלל שאנחנו יודעים שממלכת יהודה הייתה תמיד יותר חלשה, גם מבחינה כלכלית, גיאוגרפית, תרבותית, מכל הבחינות. אנחנו יודעים שהייתה יותר חלשה. שמלך ירושלמי, שירושלים הייתה די עלובה לעומת שומרון, או לעומת שכם, שהוא ימלוך על ממלכת ישראל, זה דבר בלתי הגיוני. אז שואלים, עכשיו, אוקיי, אז נניח זה לא נכון. יש הרבה עדויות לכך שזה לא ייתכן. אני אתן בכל זאת דוגמה אחת שאני עסקתי. תקשיב שנייה, תקשיב. אתה רוצה להשתכנע לגבי העניין של הממלכה המאוחדת. אם אתה תקרא את זה, רק את הטקסט, בלי שום דבר שאנחנו יודעים מסביב, תקרא את הסיפורים על דוד ועל שלמה, אתה תראה שזה סגנון של נובלה היסטורית. אתה תראה שזה מלא אינפורמציה בפרטי פרטים על מלכים ועל אנשים שלהם ועל המחשבות של המלכים ועל המחשבות של האנשים, וכל זה נמצא במאה העשירית. אנחנו יודעים שבמאה העשירית כל היכולת הכתיבה באותה תקופה היה אולי לכתוב איזה סימן או איזה מילה אחת או סדרה של אותיות אלף בית על גבי כלי חרס. יכולת כתיבה כזאת התחילה, בעצם אף פעם לא הגיעה לרמה הזאת עד סוף המאה השמינית. במאה העשירית אין שום אפשרות. אנחנו היום יודעים שאכן הדברים האלה נכתבו במאה השמינית. מתי? דיברתי על חזקיהו. אחרי שהיה חורבן שומרון, ממלכת ישראל, חלק קטן מהאנשים, משפחת המלוכה וכמה בעלי המקצוע, הוגלו לבבל, לאשור, אחר כך לבבל, והשאר נשארו במקום. זאת אומרת, כל מי שחיפש, מי שדיבר על השבטים, קודם כל בתקופת המלוכה אין שבטים, יש טריטוריות, יש נחלות, יש אזורים, אין שבטים. זה חברה עירונית מפותחת. אין יותר, אין מה לחפש אותם מעבר לסמבטיון, כולם נשארו, כולם היום יודעים שנשארו, גם לפי הטקסט המקראי, ולא רק לפי הטקסט המקראי, נמצאים במקום. אלא מה? חלק מהסופרים, מהאינטליגנציה של ממלכת ישראל, ירד לירושלים בתקופתו של חזקיהו, ואז צמחו
איך לקרוא לזה, הגרסאות המנוגדות במקרא, סיפורי בראשית. גרסה יהודאית, גרסה ישראלית. יעקב נגד אברהם, משה נגד, נגד אהרון וכדומה, בגלל המפגש הזה בין סופרים יהודאים וסופרים ישראלים. גם כשהם ירדו, הישראלים ירדו לירושלים, הם היו עדיין השולטים. אם אתם הצפונים, אם אתם קוראים את ספר מלכים, אתם תראו ששני שליש מדבר על ממלכת ישראל, למרות שזה נערך בתקופה בממלכת ישראל. אי אפשר היה להתעלם מהרמה של ה... עכשיו, מה קורה? מה קורה? מזה אנחנו מגיעים לעניין של, של, של הסיפורים על דוד וכל הפרטי פרטים, הניאופים וכדומה. רצו בתקופת חזקיהו, כיוון שעכשיו כל שני הסופרים האלה של שתי הממלכות נמצאים במקום אחד, בנו להם עבר מפואר. עבר מפואר משותף, כיוון שהם חיו ביחד, משותף לשתי הממלכות. וכך צמחו הנובלות ההיסטוריות שהן פרי תעמולה של בוא ניצור לעצמנו מה שנקרא פן ישראליות. ישראליות כוללת שעוברת גבולות, שכוללת גם את ישראל ויהודה, ובאיזשהו עבר מפואר, ישן, נושן, שאף אחד לא זוכר אותו, כולם היו תחת שלטון של מלך ירושלמי ובנו וכך הלאה. זה אגב גם לגבי העניין של הממלכה המאוחדת, וגם לגבי הווסליות, וגם לגבי הסיפור של השבטים. השאלה של ערן, איפה נמצאים מה שהלעיתו אותנו, ה-J וה-E וה-D וה-S. אלהוזן דפק את המחקר שנים רבות. לא, יש לו הרבה זכויות ועשה, הוא עשה מהפך פנטסטי בחקר המקרא, אבל פה להערכתי הוא גרם לעיכובו של המחקר. אין ספק שה-D וה-S, זאת אומרת, שתי העריכות חשובות. סליחה, D וה-P. למה אמרתי S? כהני, בגלל הכהני. אז אין ספק שהייתה עריכה של אלה שכתבו את ספר דברים, הדאוטרונומיסטים, משנה תורתיים, אלה שכתבו את ספר דברים, משנה תורה, ועריכה כהנית. יש לנו העדויות, ואפשר די בקלות כאילו להגיד זה דאוטרונומי. זה יש, אפשר להבחין בזה די, די טוב. דאוטרונומיסטי זה כהני. לגבי האלוהי והיהווה, זאת אומרת להגיד, לקחת את סיפורי ספר בראשית ולהגיד מתי שמשתמשים בשם אלוהים זה ממלכת שני מסמכים שהיו פעם נפרדים וששילבו אותם ביחד, קשקוש, לדעתי. היום אנחנו יכולים לדעת, לדעתי החלוקה ההגיונית והפשוטה והמתקבלת על הדעת זה להגיד, בואו נראה מתוך הטקסטים, מתוך הסיפורים של ספר בראשית בעיקר וספר שמות, מי שייך לממלכת ישראל ומי שייך לממלכת יהודה, ולא משנה, כי הרי שיחקו עם השמות האלה של יהוה ואלוהים, ולכן גם לדעתי, זאת אחת מהתזה שכתבתי עליה, יש הפרזה פראית בעניין של העריכה הדאוטרונומיסטית. הגזימו בצורה בהשפעתה, ועד כדי כך ששוכחים. זאת אומרת, הכל זוכרים רק את התוספות של העריכה. לא זוכרים את המקור, ולדעתי עושים טעות, ואז כמו בכל הסיפורים, בכל בעיית התנ"ך של כולנו, שהתחנכנו בבית ספר יסודי ובית ספר תיכון על שיעורי תנ"ך. מהי הבעיה הגדולה שלנו? יש לנו משקפיים אטומות שאוטמים לנו את העין בשביל להצליח לקרוא נכונה את הדברים. אנחנו חייבים להסיר את המשקפיים האלה. אם במדעי הטבע אנשים שמים זכוכית מגדלת טלסקופים בשביל לראות טוב, אנחנו צריכים פשוט להסיר איזשהו צעיף ששמו לנו. אני זוכר וראיתי את זה גם אצל אחרים. התחלתי במחקר של ההיסטוריוגרפיה של המקרא בצרפת. כשהתחלתי לקרוא את הטקסט בעברית, לא הבנתי שום דבר, כי זה התנגן לי, כמו שיר השירים.
כמו כל מיני פתגמים שאנחנו יודעים, והמילים לפעמים מטעות. בשביל להבין את הטקסט נכונה, הייתי צריך לקרוא אותו בצרפתית. ואז יש מרחק, ואז המילים הן חילוניות לחלוטין ובועות לחלוטין. זה לא קרה רק לי, זה קרה לעוד אנשים ששמעתי את זה מהם. ובכן, רק לפעמים, אתה יודע, אנשים אומרים, ארכיאולוגיה, וואו, זה אם יש ממצא ארכיאולוגי, זה חד וחלק. ארכיאולוגיה לא יכולה להוכיח הרבה. לא, היא מדע עזר. היא לא יכולה לחתוך, אין שם שום דברים ברורים וחד משמעיים, חוץ מאשר אם יש כתובת, זה סיפור אחר. הטקסט המקראי, רק כפי שהוא כבר על יותר מ-2,000 שנה בידי כל העולם, רק קריאה נכונה, על פי ז'אנרים של ספרותיים נכונים, אם אנחנו לוקחים אותם בחשבון מראש, אנחנו כבר יכולים לקרוא את הדברים בצורה אחרת, כמו שניסיתי אולי לעשות בהרצאה הזאת. אני מודה לכולם, תודה רבה לכם.